אז הקדוש ברוך הוא נותן. ואדם אין לעבוד את האדמה. כשיש אדם שמבקש, הקדוש ברוך הוא נותן. אז שצריך, שיש מחייב של ציבור שרוצה, אז בסייעתא דשמיא גדולה, השנה נלמד את כל נושא המגילה בעומק אחר. ואנחנו כבר התחלנו פה במסגרת לחצות את הקווים קצת, לעבר, לתחומי העומק, פנימיות התורה, הסוד, נגיעות קלות ככה, בקבלה קצת, כמה שערכנו, ידינו מגעת. פעם, כל הסיפור מקבל מבט אחר ברגע שפותחים את הממד הזה. אבל כדי לפתוח אותו אני צריך לתת קצת רקע. אז בואו אני אסביר כמה דברים ששייכים למושגים האלה. קודם כל נקדים ככה. צריך לדעת שכל המציאות החומרית שאנחנו חיים בה היום, ומבריאת העולם, כל המציאות החומרית היא בעצם, נאמר, השתלשלות של מציאות רוחנית עליונה. כלומר, יש מציאות רוחנית עליונה. יש למעלה עולם שלם, יש מציאות רוחנית עליונה של עולמות, של כביכול אנשים, כביכול מהלך מסוים, שהמהלך הזה משתלשל למטה והופך להיות משהו גשמי בצורה שאנחנו מכירים. כלומר, אם ניקח את יציאת מצרים כדוגמה, יציאת מצרים הייתה השתקפות של תהליך רוחני עליון, שבתהליכים הרוחניים העליונים, משהו שנקרא עם ישראל, יצא ממשהו שנקרא גלות מצרים. זה משתקף למטה במציאות החומרית שלנו, בתור עם ישראל, כל אדם ואדם, בתור מצרים. זה דברים שצריכים קצת להתרגל אליהם, אבל זה אולי הדברים, האלף בית כמעט, הדברים היסודיים ביותר שהארי מגלה, הרמח"ל כבר גילה, לא כבר, אחריו, הרמח"ל הרבה יותר ביאר את זה, אבל זה מתורתו של רבנו הארי, כמובן שהשורש הוא במקומות הזוהר ולמעלה. העיקרון הזה מובן? העיקרון הזה אומר, מבשרי אחרי לא כך. אם אני רוצה להבין מה המציאות העליונה, אני מסתכל עליי, על הבשר, על המציאות שלי. זה הכל השתקפות. כאילו, מיני ישראל. אתם יודעים, הולכים למיני ישראל, הנה. כן, זה בקטן. מראה היא משתלשלת. הכוונה, יש מציאות אמיתית, בגדלים שלה, בעומקים שלה, אבל היא מתגשמת מעולם לעולם, מה שאנחנו נתקלים בה באופן הגשמי הזה. כך כתוב. זה הקדמה הראשונה, אז זה אנחנו מבינים, זה פחות או יותר ניתן להבין את העיקרון הזה. וזה למעשה יסתכל באורייתא וברורה? גם, זה ודאי אחד הזוויות. מה שאני רוצה לפתוח פה את המושג, הארי גילה ובנה על זה ספר שלם, יותר מאחד, תורת הגלגולים של הארי בנויה על המבט הזה. מה זה גלגול? למה דור הולך, דור בא? למה אנשים שהיו בגלגול אחד חוזרים בגלגול שני? אז העומק של הדברים הוא כזה. אותם אנשים שהיו כאן בגלגול מסוים, פעלו בעצם, או שיקפו, תהליכים שקרו למעלה בעצם. הם היו כמו, לפעמים רק בובות משחק, לפעמים הרבה יותר מזה, אבל הם היו שיקוף של תהליך רוחני שהיה למעלה. התהליך הרוחני שהיה למעלה, פעמים שהוא קצר. פעמים שהוא ארוך, שנייה, תן לי... כל מושג הבחירה פה מתפרק. אנחנו פורסים פה מבנה מורכב. לא יישארו חורים בזה. תן לי... למה שעכשיו אתה שואלת את ההשתקפות? תן לי את הקצר. תהליך רוחני עליון, הוא לפעמים לוקח הרבה מאוד זמן. יותר מתקופת חיים של האנשים פה למטה. אז אנשים פה למטה, הם שיקפו את תחילת התהליך. אבל פרק החיים שלהם נגמר, הם לא יכולים להישאר פה עוד. אז הם הולכים. אבל התהליך הרוחני ממשיך. אז בהיו אנשים חדשים. זה גלגול. כלומר, האנשים ההם חוזרים. מה הכוונה האנשים ההם חוזרים? האנשים ההם שמילאו תפקיד רוחני עליון, חוזרים למלא את המשך התהליך ואת המשך המהלך. ולפעמים יש תהליכים רוחניים שמתפרסים על פני מאות שנים שלנו. וזה מחייב שהאנשים פה למטה יבואו וילכו אחרים, ויבואו אחרים וימשיכו. וככה התהליך הולך והולך עוד לא. וככה התהליך מתקדם לו. זה העיקרון הראשון של כל תורת הגלגולים, שזה מורכב משני מהלכים. א', האנשים שהיו באים לעשות שוב את מה שהם, להמשיך את מה שהם התחילו, וזה בגלל שכולם בעצם משקפים תהליך עליון רוחני. עכשיו פה אני מתייחס למה שאתה שואל. לפעמים
האנשים למטה הם בובות משחק. כלומר, התהליך הרוחני למעלה הוא חזק מאוד, והוא רק משתקף למטה, בלי הרבה יכולת השפעה. לפעמים לא, לפעמים האנשים למטה מעצבים את התהליך הרוחני. בהפוך. לפעמים זה ככה, לפעמים זה ככה, והכל תלוי בנתונים ובנסיבות. מה הכלל? אין כלל. זה כל מקרה לגופו, לומדים אותו ולפעמים מסבירים אותו. חוכמה שלאחר מעשה. אם אפילו אנחנו לפעמים, נבין מה היה. אבל אם אפילו לפעמים אין בחירה, זה מעקר אבל זה סוגיה אחרת שכרגע נשאיר. אבל מצד שני, כרגע נשאיר. יש פה שני בעיות. אם זה מצד אחד שבאמת באו מלמעלה כרובוטיקה. לא לגמרי. אלא סתם דוגמא, נניח שזה כן. בלי בחירה, נסביר את זה בצד, ומצד שני, אלה שירדו למטה לייצר מציאות. זאת אומרת, הם יכולים להיכנס לאיזשהו מעגל קסמים מסוים. במקום לתקן באו לקלקל. אז אין לזה סוף. אין לזה סוף. הארי באמת שואל את זה. מה קורה כשאדם בא בגלגול והוא לא פועל את התיקון, אלא הוא רק מקלקל. הארי אומר שלקלקל אתה לא יכול, לא ייתנו לך. במקסימום לא תצליח לתקן, אבל לקלקל לא תצליח לתקן. המסלול נגמר. יש, הרמח"ל, אולי נענה במילה אחת על מה ששאלת פה על הבחירה. הרמח"ל כותב צריך לדעת שבחירה זה בתוך מסגרת. הבחירה שניתנה לאדם היא בתוך מסגרת. כלומר, אלוקים קבע את המסגרת. יש תהליך שיתחיל פה ויגמר שם. זה מעליך. איתך או בלעדיך. הבחירה שלך היא האם להיות חלק מהתהליך, להוביל אותו, להיות שותף אליו, או לנסות להפריע לו, ואז התהליך יעקוף אותך. אבל התהליך הכולל, המקרו, אתה לא משפיע. אדם יכול לפעול על 4 אמות שלו. שם תעשה מה שאתה רוצה. תרצה להרוס, תהרוס, תרצה לקלקל, תקלקל. התהליך הכולל, התוכנית הגדולה, אתה יכול לכל היותר להיות חלק ממנה או מחוץ לה. היא תתקיים איתך או על גבך. זה אתה לא יכול לעצור. אין יכולת להוציא את העולם ממסלולו. זה אין יכולת. קיבלנו ב4 אמות שלנו, תעשה מה שאתה רוצה. זה בערך הרמח"ל מגלה, המהר"ל. מה שאמרת לו, כל המושג שאנחנו תמיד יודעים שגלגול זה אדם בא לתקן את מה שהוא קלקל בגלגול הקודם, אתה אמרת לו שלקלקל אי אפשר. לא, אני מתכוון, אני אסביר מה שאמרתי. ברור שהמובן הפשוט של גלגול, אדם קלקל, הוא בא לתקן. לא, אני מתכוון ככה, אני הבנתי את השאלה שלו ככה ועל זה עניתי. אדם בא לתקן את מה שהוא קלקל. אבל הוא שאל, מה שהארי שואל, ואם כשהוא בא לתקן הוא עושה קלקול חדש, זה אמר הארי אל תדאג, לא ייתנו לך לעשות קלקול חדש. הביאו אותך לתקן את מה שקלקלת, לא ייתכן שזה יגרום לנזק יותר גדול. זה לא ייתנו לך. אבל ברור שאתה יכול לקלקל את מה שהוא ניתן לו לקלקל בפעם הראשונה שהוא הגיע, כביכול. מה שתיקנת בעבר לא תוכל לקלקל היום, זה הכוונה. בסדר? אבל למה זה חשוב לנו לדעת? בוא נצא לדרך. זו הקדמה. זה הקדמה. הקדמה הראשונה... לא, כאילו, הרי בתורה ובגמרא אין שום התייחסות לגלגול. נכון, פה נכנס הזוהר והארי וגילה רובד חדש. אבל בואו נתקדם עוד רגע, האור יאיר יותר טוב. אני רוצה להתחיל את סיפור המגילה, וכמו שאתם מבינים, להראות שסיפור המגילה הוא בעצם חלק מתהליך שהיה וחזר והמשיך, וזה המטרה. ההתחלה של כל ההתחלות. בואו נתחיל מפרק א', מהמבוא אפילו של הסיפור. המבוא של הסיפור, כמו שאולי אתם כבר חלק מכם מנחשים, חטא אדם הראשון. למעשה, הכל מתחיל שם, כי זה ההתחלה של הכל. כל המציאות השתלשלה משם. בואו כמה דקות נזכיר את זה, נלמד את זה, טיפה נסביר את זה. נתחיל עוד לפני החטא. ונלך עם זה הלאה. אני רוצה להתחיל מחטא אדם הראשון, כי זה בעצם המקום שאליו אנחנו נכנסנו, הצטרפנו. העולם נברא, אדם הראשון נברא לתוכו. הייתה תוכנית, אני מתחיל, נלך לאט. נברא, לבורא הייתה תוכנית לברוא עולם ולשים בתוכה אדם. מטרה מסוימת שנדבר עליה בהמשך. אל אותה מטרה שהייתה לבורא לברוא עולם, הוא ברא אדם, ותפקיד האדם היה, לא ניכנס כרגע, לגלות ייחוד הבורא, אני לא רוצה להיכנס לזה. היה לאדם תפקיד, שאם הוא היה ממלא אותו, אז העולם כולו היה בא אל תיקונו, ולא היה מציאות עולם כמו שאנחנו מכירים כיום. אני אומר דברים קצת עמוקים, בהמשך טיפה נרחיב אותם. קודם את המהלך, בסדר? שיהיה לנו מתמטיקה של סיפור בראש. אז נברא אדם, אילו לא היה חוטא, היה מגיע לשבת, שבת של העתיד לבוא, כמו שכתוב, היה אוכל בהיתר מעץ הדעת, והתוכנית המקורית של הבורא הייתה באה אל מימושה, והכל היה בסדר והכל היה נגמר. זהו. לא היינו יושבים פה היום. לא. אלא מה? אדם הראשון חטא, לפני שבת. החטא של אדם הראשון מחייב תיקון.
עכשיו שימו לב טוב, יש שני תיקונים. שימו לב טוב, זה מאוד חשוב. קודם כל צריך לתקן את מה שהאדם הראשון פגם. כמה זמן צריך לתקן את מה שהאדם הראשון פגם? ועל כמה אנשים מוטלה המשימה? על כל העולם ב6,000 שנה. 6,000 השנה באו לתקן את מה שהאדם הראשון פגם. שיגמרו 6,000 השנים, אנחנו נהיה דקה לפני כניסת שבת של האדם הראשון. תיקנו את מה שהוא פגם. זהו. מה? זה אוטוטו. זה אוטוטו. אחר כך, כולנו נעשה את מה שהוא היה אמור לפעול ולא פעל. כלומר, א', הוא לא פעל את מה שהוא היה צריך לפעול. זה, אני אומר קצת רמח"ל, רק רגע, אל תלחצו, עוד רגע הדברים יקבלו קרקע. בסדר? אני רק צריך את המילים פה בשביל אז זה קודם כל המבנה שכתוב ברמח"ל, כמובן בשם האריה. אז אדם הראשון חטא. בגלל שהוא חטא, נוצרה המציאות שאנחנו מכירים. באנו לעולם, ויש אנשים ובני אדם ומציאות ויום אחרי יום, וב6,000 השנים האלו תפקידנו לתקן את חטא אדם הראשון, להתחיל לפעול את התיקון. זה לא תיקון של רגע, זה תיקון ארוך, פעולות ארוכות מאוד. אומר הרמח"ל בדרך השם, כך, אחרי שאדם הראשון חטא, אז נוצרה בריאה, והבריאה כולה הייתה באיזשהו סטנד ביי, עבודה כזאת. מי ימשיך? מי יתקן? מי ייכנס לנעליים של אדם הראשון? וככה עברו להם 10 דורות, אפילו יותר, עד שהגיע אברהם הראשון. אברהם אבינו, אברהם העברי, הוא הראשון שהחל לקרוא בשם השם מעצמו, והשם בחר באברהם למלא את התפקיד של אדם הראשון. כלומר, אברהם התחיל לתקן את חטא אדם הראשון, ועד השם בחר בו, וקראת איתו ברית, שאתה וזרעך מקבלים את הכלים לתקן את החטא. וכל שאר הגויים מסביב הופכים להיות צופים נלווים, יעזרו לכם, יפריעו לכם, אבל זהו. כי התקבלה פה תמונה. זה בריתו של אברהם אבינו. קודם כל אומר את זה הרמח"ל. כלומר, אברהם נכנס לנעליים הגדולות של אדם הראשון, אני ממשיך את מה שאדם הראשון היה אמור לעשות. בסדר. אחר כך, שימו לב, אבל אברהם עצמו, אולי עוד נוסיף עוד נקודה. זה שלב אחד. אני חוזר צעד אחד אחורה. מה קרה בחטא של אדם הראשון? מה קרה? אם ננסה לתאר את הנזק, מה קרה? זה דברים שוודאי אני חושב שמעתם הרבה פעמים. קודם החטא, הקדוש ברוך הוא ברא טוב ורע. היה טוב בנפרד, ברור וניכר, והיה רע, נפרד, ברור וניכר. אדם הראשון הייתה לו בחירה, כמובן. הוא ראה ברור, זה טוב, שחור לבן. זה רע, הוא ידע, זה טוב, זה רע. כמו שהיה, כל אחד יכול להכניס יד לתוך אש בוערת, אבל אין שום, יש בחירה, אני יכול להכניס אם אני רוצה, אבל אני רואה בוודאות שלא כדאי. ככה הייתה כל המציאות לפני החטא. לאדם הראשון הייתה בהירות טוטלית, מוחלטת. זה טוב, זה רע. כשהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, הוא יצר ערבוב טוב ורע. כל הטוב וכל הרע, הכל התערבב, וזה אנחנו חשים מאוד מאוד ברור היום. אין שום דבר היום שהוא בבירור טוב ובבירור רע, בכל דבר רע יש קצת טוב, בכל דבר טוב יש גם קצת רע, ואין ודאות לאף אחד בשום דבר, האם כך רצון השם או כך רצון השם, זה מה שטוב, אולי כך, ריבוי הגוונים ואין סוף האפשרויות, זה תוצאה של חטא עץ הדעת. חטא הדעת הראשון. פשוט שזה עץ הדעת הפוך, הבהיר לו את זה. ערבב טוב ורע. עכשיו, אני פה רוצה ללכת טיפה יותר לעומק כדי להראות נקודה, טיפה, מי שזה כבד לו, לא נורא, אני לא צריך את זה להמשך, רק ככה, מעין סוגריים. כמו שנוצרה תערובת טוב ורע, אז בעומק נוצר תערובת בין הקדושה לטומאה, כן? טוב זה בעצם הלבוש החיצוני של הקדושה. רע זה הלבוש החיצוני של הטומאה. אז נוצרה גם תערובת קדושה וטומאה. וכל העולם היה תערובת אחת גדולה של קדושה וטומאה. כל אחד מחפש לבנות לעצמו. כל אדם הכיל בתוכו קדושה וטומאה. אומר הארי, זו נקודה יפה, שימו לב, אני פעם אמרתי את זה פה, אני זוכר. אברהם אבינו החליט להתחיל לתקן, לברר, להוציא את הטוב מהרע, התחיל לגייר אנשים, לשאוף חלקים קדושים מתוך הרע. אבל הוא עצמו גם היה מעורב בטוב ורע. ולכן, כן, ולכן, אומר הארי, נולדו לאברהם 2 בנים. יצחק, זה חלק הטוב שאברהם הצליח לברר, אבל ישמעאל היה באברהם חלקי רע, כתוצאה מהחטא. זה הלך לישמעאל. כביכול אברהם הצליח כל כך לברר בתוכו את הטוב ואת הרע שבו, שנולדו לו 2 בנים. יצחק, כי ביצחק יקרא לך זרע, וישמעאל שכולו מחלק הרע. גרש העמה הזאת, אמר לו הקדוש ברוך הוא. זה התהליך שאברהם עשה. אבל אברהם עצמו היה מורכב
מחלקי טוב ורע, כן, זה ברור, הוא נולד אצל תרח, מה רוצים? אומר לנו הארי, יצחק ממשיך את אברהם, גם אצל יצחק עוד היה תערובת, לא היה נקי עד הסוף, היה צריך הרבה עבודה. לכן גם ליצחק נולדו 2 ילדים, אבל תאומים, מאותה אישה, יעקב ועשיו, וכבר ההבדלים לא היו כל כך גדולים. אבל יעקב זה יעקב ועשיו בסוף יצא החוצה. ומעולם לא נאמר בבירור מהקדוש ברוך הוא לעשיו, ליצחק, קח את יעקב. לא, היה מקום לטעות, ויעקב ויצחק באמת טעה, וזה הסיפור שאנחנו תכף נלמד בהרחבה. אצל יעקב כבר העסק היה הרבה יותר זך, מיתתו שלמה, כל ילדיו זכים וטהורים. אומר הארי, לא מדויק. לא היה לו חלקי פסולת ברמה של להוליד ילד, אבל בכל אחד ואחד היה קצת שבקצת שבקצת. איפה ניקינו את זה? בגלות מצרים. מסוים מה שאמרת, אבל עוד רגע, בחירת יוסף, והירידה למצרים. שכתוב, צרפתני כי מתאר כסף. הירידה לגלות מצרים הייתה לזכך את זה. ומה באמת קרה? ילדו 6 בקרס אחת, עוד ועוד ועוד ועוד, עד שהצליחו את החלקים הקטנים האלו להפריד. וזה 4/5 שנשארו, שמתו במכת החושך. ואז כל חלקי הרע יצאו החוצה, עם ישראל יצא ממצרים חמושים על החומש, שזה חלקי הטוב לבד. ועם כל זה, רגע, חכה, תן לי סוף. לא, ועם כל זה, מה זה באמת תן זה מה שהוא אמר גם כן. כן, עבודה ארוכה. אבל אותם אנשים שיעלו ממצרים, שזה כמו סולת מנופה, זה החומש, הלכו לקבל תורה, ובעצם בקבלת תורה נגמר החטא לגמרי, כמעט לגמרי, כמו שכתוב, כן, רגע, יש פה סיפור ארוך, תנו לי. זה מה שכתוב שבמעמד הר סיני פסקה זוהמתם, חזרו למדרגת אדם ראשון קודם אחרי. אנחנו רואים איזשהו רצף, אבל זה תהליך אחד ארוך. אז בעצם יוצא ככה, אברהם התחיל לתקן את החטא. מאשר טוב. מה? אם יצאו 1/5, יש יותר רע מאשר יש טוב. יותר רע מאשר טוב. כן, לגמרי. אם יישאר זמן וסבלנות, נמשיך. אני אחזור לנושא הזה. זה הקדמה כדי להתחיל. אחר כך, אצל אברהם ויצחק אם תישארו איתי עד הסוף, איך הגענו ליותר? אני מסכים. שואל אותו. ירדו יותר. במילה אחת, ההשוואה היא לא כמותית, ההשוואה היא ערכית. כי לא מרובכם, ההשוואה היא ערכית. אנחנו רואים שמעט אור ברוחי אדם נכון, זה אומר מה ראינו עד עכשיו? שהיחס הנכון הוא הרבה לעומת. מה ראינו עד עכשיו? אברהם התחיל לתקן את החטא, אבל יעקב בעצם היה זה שהביא כמעט את החטא לתיקונו. אז יעקב תיקן את חטא אדם הראשון. אוקיי. עכשיו בואו תראו מה מגלה לנו הארי. דבר מדהים. אצל אברהם, שנולדו לו 2 בנים, היה די ברור שיצחק נועד להמשיך את הברית, את התפקיד, את תיקון החטא, ישמעאל אין לו מה לעשות בסיפור. אבל ליצחק כבר לא היה ברור מי ימשיך. אולי עשיו, אולי יעקב, אולי שניהם ביחד. ובאמת, זו הסיבה שעשיו רצה לברך, שיצחק רצה לברך את עשיו. לתת לו את הברכות, גם את עשיו, גם את יעקב, כן? כי נכרתה ברית עם אברהם וזרעו, שניהם זרעו של אברהם, שניהם יפעלו את תיקון החטא. אבל רבקה ידעה שעשיו לא, עשיו כולו מחלקי הרע, הוא היה אצלה בהיריון. היא הרגישה כבר בהיריון מי זה עשיו. 2 גויים בבטנך, 2 לאומים ממאייך ייפרדו, אמרו לה. יצחק לא שמע את הדיאגנוזה הזאת. ולאום יאמוץ, ורב יעבוד צעיר. לא, היא הבינה שהיא עם עשיו אין מה לעשות. היא רצה לצאת על בתי עבודה זרה. לא סיפרה לו. זה לא, כנראה שזה לא היה בר העברה. זה היה נבואה כזאת. אז היא עשתה הכל כדי שהברכות יגיעו ליעקב. הברכות זה בעצם הכלים, כל הברית, דרכו של אברהם, מי ייקח אותה? יצחק עצמו חשב שעשיו כשיר לזה, יכול לעשות את זה, אבל רבקה הבינה שלא. והאמת שגם יעקב הוא ידע את זה. יעקב כבר בצעירות ראה איפה עשיו מסתובב באמת. ולכן הוא קנה ממנו את הבכורה. היה מוכן לשלם לו, כן, כך, בזול, אבל קנה את הבכורה. עשיו חזר בו אחר כך, הוא טבע את הבכורה. אבל יעקב כבר לקח אותה ממנו. לא כך חזר, עשיו לקראת הברכות של האבא לא ויתר. אז רבקה נכנסה לתמונה ופעלה את כל מה שהצליחה לפעול כדי שהברכות יגיעו ליעקב. כלומר, יש פה את השאלה הזאת, מי ימשיך את הדרך? מי יוביל את הקו של אברהם, יצחק והלאה? אומר הארי, עכשיו תשמעו. אדם הראשון בעצם, מי לחם בו? מי יחטיא אותו? הנחש. כלומר, המאבק הוא בין הנחש לאדם הראשון. כשהאדם הראשון נברא כדי לעשות תפקיד מסוים בבריאה,
והנחש הקדמוני הוא לא היה שיט. עובד כדי לעצור אותו. אז זה קודם כל שני הצדדים במאבק. הנחש השתמש בחווה, והיא גרמה בפועל לחטא, ביטטה את אדם הראשון. לא מתוך עניין להחטיא אותו, היא פשוט הוטעתה על ידי הנחש. אבל המאבק הוא בין הנחש לאדם הראשון, שחווה היא הייתה כלי מסוים שגרם לחטא. אז היא נקראה למה נאשם. אומר, כי יש לה בחירה, תמיד יש בחירה. תמיד יש בחירה. חוץ מזה העונש הוא תיקון. זה לא עונש במובן של פגיעה רק. גם אם אדם שובר משהו בלי כוונה, הוא מתקן את זה. אפילו אם היא לא אשמה, היא צריכה לתקן. אתה תראה תכף. אומר לנו הארי ככה. אדם הראשון, כמו שאתם מבינים, צריך לתקן את מה שהוא קלקל, אז הוא כביכול, פה אני אומר את המילה כביכול, אם יתאפשר להסביר את זה, הוא בא בגלגול שוב פעם. זה קצת לא מדויק. אדם הראשון בא בגלגול באברהם, בעצם, לתקן את מה שהוא פגם, דרך יצחק, אבל בעיקר, אומר לנו הארי, שהאדם הראשון התגלגל ביעקב. הוא מביא זוהר שכתוב שופרי דיעקב כשופרי דאדם הראשון. היו נראים אותו דבר. יעקב היה גלגול של האדם הראשון. ומגלה הארי שחווה התגלגלה ברבקה. זה הסיפור. חווה התגלגלה ברבקה. אומר הארי, ורבקה אוהבת את יעקב, כי זה בעצם בעלה. בסבב הראשון שלהם. היה לה, היא הרגישה, היא ידעה מי זה יעקב. ולכן רבקה... ועשו מה היה גלגול של הנחש? עשו שורשו בנחש. כן, זה כתוב, אתה תראה עוד מעט את התמונה הרחבה יותר. כלומר, הנחש כאילו הוא חזר והופיע, חיפש חייל. עשו התאים לו. תכף תראה מה נעשים. יכולים להגיע לגלגול לשתי אנשים בעולם? כן, כן, כן. כמה רגעים מהתמונה תתבהר יותר, אבל אתה שואל, מי מפריע לך? מי? איפה השאלה? אברהם ויעקב. כן, לא בעיה. הארי מפורש כותב את זה. הם יכולים לחיות ביחד במקביל. לא, שתיהם בעולם. כן, זה ניצוצות מהנשמה. הנשמה מתחלקת לזה ולזה ולזה, כולם פועלים את התפקיד. כן, זה כתוב. אבל הוא לא חיפש למעשה, עשו לא חיפש להפיל את יעקב. חכה, עוד רגע. קצת אורך רוח ואז תראו איך זה מתבהר. כן, עוד טיפה, אז אני אגמור את ההקדמה הראשונה ויהיה לנו קל. אומר הארי, זה הסיבה שרבקה מתאמצת לקחת את הברכות מעשיו ליעקב. היא רוצה לתקן את מה שהיא קלקלה. היא יודעת שהיא זו שקלקלה בגלגול הקודם. היא פיתתה את אדם הראשון. היא גרמה לכל החטא, היא גרמה לכל הקלקול, היא גרמה לכל הנזק. עכשיו, הסיפור מגיע לצומת נוספת, אפשר לתקן, אפשר עוד פעם להסתדר. המאבק חוזר, הכוחות הפועלים שוב פעם בתמונה. אז רבקה נכנסת לתמונה. היא אומרת, אני אתקן את זה עכשיו. היא הולכת ליעקב, לך, תקבל את הברכות, תיקח אותם, אני אסדר, אני אעזור. היא נכנסת לזה. אומר הארי, תשמעו רמז יפה. יעקב אומר לה, אני מפחד, ואם אולי מושני אבי והבאתי עליי קללה ולא ברכה. היא אומרת לו, עליי קללתך בני. הפירוש הפשוט, אני מוכנה לקחת על עצמי את הקללה. היא כאילו מוסרת את נפשה בשביל זה. כל כך היא רוצה לתקן, וזה הדרך לתקן. אני מוכנה למסור את נפשי, אני אספוג את הקללה איתי. אבל צריך לתקן את הסיפור הזה. אומר הארי בעומק, עליי קללתך בני, הקללה שנתקללת, אתה, אדם הראשון, עליי, אני גרמתי לקללה הזאת. אז אתה מפחד להתקלל, הולכים פה לתקן עכשיו. עליי קללתך בני, את הקללה הזאת אני רוצה לתקן. והארי מעריך, וגם הגאון כותב את זה. אדם הראשון התקלל למתת קללות. למתת קללות. כך כתוב. זה העומק של המתת מלאכות שנאסרו בשבת. זה הטל, לעתיד לבוא של תחיית המתים, שהוא התיקון לאותם למתת קללות. טל אורות טל לך. אומר הארי, הכוחות של יצחק, יש בהם תיקון לאותם למתת קללות. וייתן לך אלוקים מטל השמיים, כנגד למתת הקללות שנתקלל אדם הראשון. כנגד למתת הקללות, טל השמיים. זה התיקון אחד. הארי כותב שאדם הראשון התקלל, בזיעת אפיך תאכל לחם. אבל בברכה של יצחק כתוב, וייתן לך אלוקים, כתוב, דגן ותירוש. כנגד זיעת אפיך, לך יהיה דגן ותירוש. כתוב, קוץ ודרדר תצמיח לך. אז הוא יתברך משמני הארץ. והארי מעריך שם עוד כמה דוגמאות, והגאון כותב את זה בפירוט גדול.
כלומר, הברכות היו תיקון גמור לחטא. אתה מפחד מהקללות? עליי קללתך. את הקללה שאני גרמתי אני רוצה לתקן. זה מה שהיא אומרת לו ללכת ולהיכנס. אומר הארי עוד יותר, היא אומרת לו, אח בני שמע בקולי. מה זה אח בני שמע בקולי? אח זה ממעט. מה זה אח בני? אומר הארי, נפלא. האדם הראשון אמר לו הקדוש ברוך הוא, כי שמעת לקול אשתך וכולי ארורה האדמה בעבורך. האדם הראשון נענש על זה שהוא שמע בקול אשתו. אומרת לו רבקה ליעקב, אח בני שמע בקולי. הפעם תשמע בקולי זה יהיה טוב. פעם קודמת נכון, שמעת בקולי זה נגמר גרוע. הפעם אני בא לתקן. אח בני שמע בקולי. אח בא למעט שהשמיעה הזאת תביא תיקון. כי רבקה היא גלגול של חווה. והיא רוצה לתקן את מה שהאדם הראשון קלקל בגללה, ועכשיו האדם הראשון התגלגל ביעקב. חזרתי בשבילך על הכותרת. אח בני שמע בקולי. ממשיכים הספרים לבאר, היא נותנת לו 2 גדי עזים, אבל יעקב הביא גם יין. מאיפה הגיע יין? שואל המדרש. יין, מאיפה היה ליעקב? אומר המדרש שהביאו לו מלאכים יין מגן עדן. למה? כי איך היא פיתתה את אדם הראשון בגן עדן, שחתה לו יין, אחד מאן דאמר. כלומר, היא השתמשה בפעם הראשון בפרי העץ של גן עדן לרעה, עכשיו לטובה. צריך לתקן הכל. ככה שרבקה פעלה בכל הכלים שעמדו לרשותה להביא את החטא לתיקונו. כי כתוב, היא אמרה לו, לך אל הצאן לקח לי 2 גדי עזים. היא נתנה לו 2 גדי עזים, וכתוב שהוא הביא לאביו גם יין. ויש, מאיפה היה לו יין? אז המדרש שואל, לא היה לה, לא כתוב בתורה, זה אומר המדרש נכון, זה מלאכים הביאו. כי המדרש טורח להסביר מאיפה היה לה, היא אישה, אין לה ממון, אלא מה? כתוב במדרש שיעקב אמר לה, כל יום יש לך 2 גדי עזים. אז זה מותר לה לקחת בלי רשות, אבל יין בלי רשות, מאיפה היא תיקח? צריך רשות. אנחנו לא מכירים כל כך את המציאות שאישה צריכה לבקש רשות מבעלה כל כך היום. אבל זה ההלכה המקורית. כן? עכשיו בואו נלך עוד שלב. עוד שלב. רואים שרבקה מתאמצת להלביש את יעקב בבגדי עשיו, בבגדים החמודים, בבגדי עשיו בנה החמודות. כך כתוב, כן? היא טורחת לתת לו את הבגדים. מה זה הבגדים האלה? אז כתוב בחז"ל, שזה הבגדים שעשיו לקח מנמרוד. והוא מאיפה השיג אותם? זה כותנות האור שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם וחווה אחרי החטא. מה זה? מה הולך? אז בואו נבין את זה רגע. כתוב אני אסביר את זה בהמשך, בהרחבה, אבל מה שכתוב כתוב כך. ברגע שהאדם הראשון חטא, לפני החטא הוא לא היה צריך בגדים. אחרי החטא הוא פתאום צריך בגדים. מה קרה? התשובה היא כזו. האדם הראשון לפני שהוא חטא היה לו את כל האמצעים לפעול את התיקון שהוא צריך לפעול. אחרי שהוא חטא, עכשיו יש בעיה. אז הוא קיבל בגדים כאמצעי חליפי. הבגדים נועדו קצת לתקן את החטא, וגם לאפשר לפעול את מה שהוא היה צריך לפעול. אני אסביר את זה בהמשך יותר, ואני רוצה רגע שנתפוס את הרצף קודם. לא לסטות, אני אחזור לזה, בלי נדר. הבגדים האלו הם בעצם כלים חדשים, לפעול את מה שהוא היה אמור לפעול. כתוב בחז"ל שהבגדים האלו היו בגדי כהן גדול. מה הרעיון? מה זה בגדי כהן גדול? תשמעו דבר מעניין. בארמית בגדים נקראים כמו כלים, מאני. נכון. חטא אדם הראשון שינה את כל המציאות. אבל חטא אדם הראשון היה מקום אחד שהוא לא נגע. מקום פיזי, טריטוריה מסוימת ששם החטא לא כל כך השפיע. כלומר, אם אתה נכנס לשם, המציאות היא כמו המציאות שלפני החטא. כמעט. איפה זה? וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם. באת אל המקום. תספרו כמה פעמים כתוב בתורה מקום. מקום המקדש, שם החטא לא פגע. לא פגע החטא. כתוב בחז"ל שהאדם הראשון, אחרי החטא, הלך וישב אצל הר המוריה. זה המקום הכי קרוב לבית. שם הוא הרגיש נוח. שם המציאות עוד הייתה ברורה, טוב לבד, רע לבד, עוד איכשהו. מקום המקדש זה מקום שהחטא לא פגע. בבית המקדש לא כל כך היה השפעה של חטא אדם הראשון. כתוב את זה, אריכות גדולה מאוד. שם העבודה של הכהן הגדול, הבגדים של הכהן הגדול, שם פועלים
את מה שהקדוש ברוך הוא רצה מההתחלה. שם פועלים בעצם את תפקיד אדם הראשון. בקטן, כן, אבל שמה. הכותנות אור הפכו להיות בגדי כהן גדול. זה הרעיון של הבגדים, ובלי נדר אני עוד אחזור. אז הכותנות אור האלו שהיו כלים לתקן את החטא. כלים אחרים. הגיעו לנמרוד, לדרך לדרך. עשיו לקח אותם מנמרוד. אומר המהר"ל, שבאמת עשיו לקח אותם מנמרוד, כי עשיו בתחילת דרכו ודאי רצה להמשיך את דרכו של אברהם ויצחק. הוא רצה להמשיך. ובמהר"ל כתוב כמעט לא מפורש, ככה אני התרשמתי, שזה הסיבה שיצחק טעה ורצה לברך את עשיו. כי הוא ראה שעשיו קיבל את הבגדים. אם הבגדים באו לחלקו, אז הוא צריך לקבל את הברכות. יש כותב על הכותנות תור וכותנות אור. זה אומר שהאדם הראשון כותנות תור. כן, מישהו כן. חטא, הפך את זה לאור. אז איך הוא הופך את זה לאור? כתוב שמי שעושה עבירה שקוע בדיכאון. דיכאון זה יגון. אז כתוב באי לבשם, אז היגון, להיות יגון, סמך תל. ספתא, סמך תל לאור נהיה אור. יפה. יפה, כן, יש לי עוד כמה רמזים על זה, אם תרצה, אחר כך אני אגיד לך גם. יפה, כן. כתוב שבספר תרא של רב מאיר, כתוב כותנות אור. נכון, זה המקור, לא רציתי להאריך בזה, אמת. אז הבגדים האלו היו אצל עשיו. רבקה שהבינה שעשיו לא אמור, לא יכול, לא רוצה, ויבז, הוא לא בסיפור הזה. אז הכל צריך להגיע ליעקב, גם הבגדים. לכן היא טרחה להעביר את הבגדים ליעקב, שעם הבגדים הוא יקבל את הברכות. וככה הוא יקבל גם את הברכות הרוחניות, גם את הכלים הגשמיים, הכל אצל יעקב. באמת זה כתוב. היום ראה ריח בני כריח השדה אשר ברככו השם, פתאום יצחק כריח גן עדן. הכל היה ביחד שלם, כל הרוחניות אצל יעקב, כל הכלים הגשמיים הגיעו ליעקב. הכל פה עבד, זה עבד, זה פשוט עבד. זה מה שרבקה עשתה, ולכן רבקה כל כך התאמצה, וכמו שהסברנו, שיהיה את הגלגול של חווה, והיא רצתה לתקן את מה שהיא קלקלה בגלגול הקודם. שזה מובן מאיפה יעקב הריח את הריח. כן, כן, כאילו, אנחנו מכיר את הריח. בדיוק, נכון. לא רק מאיפה הוא אומר, וריח אני זוכר את זה בפעם שעברה. שהכל נהיה בדיוק. אצלי כתוב שזה ההקדמה הראשונה. יצחק אמר, זה לא יעקב. עד עכשיו זה ההקדמה הראשונה. עברנו אותה בשלום, בסדר? דברים ברומו של עולם, אבל עוד נסביר אותם יותר בעזרת השם בהמשך. עוד קצת, אבל אני מעדיף קודם להגיד את המהלך, ואז נראה את הפרטים, זה נראה לי יותר קל לעיכול, שלא נאבד את הרצף. אבל עד עכשיו אנחנו יצרנו איזשהו מבנה. התחלנו מבחינת אדם הראשון, שגרם תערובת טוב ורע, אברהם נכנס לנעליים לתקן, והוא נבחר ונקבע על ידי הבורא, הוא וזרוע אחריו, יצחק אחר כך, ויעקב בעצם גלגולו של אדם הראשון, תיקן את החטא, כמעט, הכל כמעט, כן? תיקן את החטא. בזכות רבקה, שהיא גלגול של חווה, שהיא פעלה לתקן את העלי קהילתך בנית, מה שאני גרמתי, עכשיו אני רוצה לתקן, תשמע בקולי, קח את הבגדים. אז אנחנו עכשיו פחות או יותר בסדר האירועים אצל יעקב, החטא מתוקן. פחות או יותר מתוקן. נמשיכה. אומר הארי, ערכו בשאר גלגולים, בשאר הפסוקים, לא משנה, במקורות. יצא פה דבר מעניין. מה יעקב עשה לעשיו בעצם? זרק אותו החוצה מהקדושה. כלומר, הדיח אותו לגמרי משותפות עם הקדושה, העביר אותו. עשיו לא היה שם באופן מוחלט, אבל הוא בחר את הבכורה, הוא עשה כמה חטאים, שגיאות, איך שנקרא לזה, רבקה התערבה. יעקב למעשה הוציא את עשיו החוצה. זה השנאה הגדולה של עשיו ליעקב. זה השנאה הגדולה. עכשיו, אם נחזור להקדמה שאמרתי, המאבק בשורשו הוא מאבק בין הנחש והאדם הראשון בעצם. הזוג הזה נלחמים שוב פה למטה. מופע ב' שהאדם הראשון חוזר בתור יעקב והנחש מתלבש בעשיו. ועשיו כאילו ממשיך עכשיו את יעקב, את הנחש. עשיו ממשיך את הנחש עכשיו. אחרי הקרב הזה, שעוד עשיו עוד היה התנדנד, אבל אחרי שיעקב הוציא אותו מהסיפור, הוא כבר הפך לצונה שלו. עכשיו הנחש פועל בתוך עשיו, וזה המאבק. יעקב נאלץ לברוח. הוא לא יכול להישאר, הוא מפחד, הוא רוצה להרוג אותו. יעקב באמת חוזר, בורח. חוזר אחרי 20 וכמה שנים, 22 שנים, ואז בשרו של עשיו, כבודו הוא בעצמו, לא סומך על השליחים, הנחש בעצמו מגיע להילחם ביעקב, זו אותה מלחמה, הוא כבר לא יכל לו. יעקב באותם 22 שנה התחזק כל כך, לא הצליח, למעט פגיעה בכף הירך. נסביר את זה בלי נדר. פגע בכף ירחו. על דרך הפשט,
משהו ביכולת העמידה מול עשיו נפגע. משהו נפגע. הוא יכל לו. שלכן כי עלה השחר. יעקב החזיק מעמד, אבל לא לגמרי. לא לגמרי. משהו נפגע. כתוב בארי, שבאמת, מחרת בבוקר, בין לי זה היה למחרת, שעשיו עצמו הגיע, לא שרו. עשיו הגיע לפגוש את יעקב, יעקב קורע ומשתחווה לו. 7 פעמים. למה? כי הוא פגע לו בירך. ניצחתי, אבל לעמוד מולך חזיתית קשה. כך כתוב. זה הסוג של... וזה פגם, מגלה הארי. זה פגם. צריך לטפל בו. יש בזה עריכות, למה? אבל זה פגם. הוא גם קרא לו אדוני, אומר הפרקי דרבי אליעזר, לעשיו אתה קורא אדוני? לא טוב. אז זה המאבק בין יעקב ועשיו, שזה מתחיל למעלה, בין הנחש והאדם הראשון. אנחנו עכשיו בסיפור, במופע השני שלהם, פה בעולם שלנו החומרי, עשיו, עכשיו שהוא שונא, שהוא הודח מחלק הקדושה, נלחם ביעקב, שהוא בעצם אדם הראשון ממשיך את הקו. זאת אומרת שכל היריבות ביניהם זה בכלל לא על דברים גשמיים, זה משהו גבוה. זה הרעיון, שהכל, זה המהות, זה מלחמת הקיום של העולם, פשוט ככה. מלחמת הקיום של העולם, וזו מלחמה שלא תיגמר עדיין, לא נגמרה בכל אופן. עכשיו בואו תראו, תהליך התיקון השלם, איפה הוא נגמר? כמו שראינו קודם, הוא נגמר בעצם בעם ישראל שיורד למצרים, מקבל תורה, אבל זה לא מספיק. הוא ממשיך עם התורה הלאה לארץ ישראל ובונה את בית המקדש, את המקום שהחטא לא פגע. זה התיקון השלם. עם ישראל עם תורה בבית מקדש. זה התיקון השלם. זה המציאות שבה החטא כבר כמעט ולא ניכר. צריך להתחיל לעבוד, לתקן אולי. אז צריך את בית מקדש, עם ישראל בארץ ישראל עם בית מקדש, זה המציאות הנפלאה של תיקון החטא. המציאות הזאת שרדה 410 שנים, ונחרב בית המקדש. אז אחרי שנחרב בית המקדש, שוב פעם, החטא התעורר נקרא לזה. הוא פועל, הוא חזק, הוא משפיע, אין מציאות שמתקנת אותו. אבל גם בזמן שבית המקדש היה כאן, לא היה מושלם. לא היה מושלם. בוא, אל תיכנס. בסדר, זה הוביל לחורבן. תעזור, אתה צודק. בוא, תחזיק ראש עם המהלך. שנייה, אתה צודק. בוא רגע, תראה את התמונה הגדולה, יהיה לנו כאן. עם ישראל גלה. גלות ראשונה הייתה גלות של 70 שנה. לסוף 70 שנה, מה אמור להיות? מחזור. כל אחד מבין שסוף ה-70 שנה זה צומת דרכים קריטית. שימו לב, זו אותה צומת שיעקב חוזר לארץ ישראל. שיעקב הלך, עשיו לא רדף אחריו. תלך, אם אתה לא פה אין לי בעיה. לקחת לי את הברכות, סידרת אותי, אבל אתה לא בארץ ישראל. אני יכול לחיות עם זה, אומר עשיו. יעקב חוזר, ויאבק איש עמו. הגיעה המלחמה. אתה רוצה לחזור? אני מתייצב מולך. קרב. יעקב ניצח את עשיו בקרב ההוא, בחזרה ההיא. ניצח, חזר. והתחבקו והתנשקו, בסדר. עכשיו, הנה, סיבוב ב'. עם ישראל כולו גולה, יוצא מהארץ. אין בעיה. הנחש רגוע. לסוף 70 שנה עם ישראל אמור לחזור לארצו. אותו סיפור. מה אמור לקרוא עכשיו? הנחש אמור לרדת עוד הפעם, לעצור את זה. לסוף 70 שנה מתחיל סיפור המגילה. זה, לשם אני חותר. בדיוק לסוף 70 שנה. הנחש יורד למטה. מחפש עכשיו 2 חיילים חדשים לנהל אותם מלחמה. מצא לו. אחשוורוש עושה משתה. פה מתחיל המשתה. מה אחשוורוש עושה משתה? מה הוא רוצה? כתוב בחז"ל, דברים ברורים, שהוא עשה משתה, לסוף 70 שנה, אתם לא חוזרים, כן טעות, לא טעות. הוא לא רצה שיחזרו. 70 שנה ממתי? מגלות בית ראשון, זה רק גלות של 70 שנה. אז בסוף 70 שנה שעם ישראל אמור לחזור, אז אנחנו חוזרים לאותו סיפור. זו אותה חזרה של יעקב, שהנחש מתייצב מולו. אותו דבר הנחש יורד למטה עוד הפעם. לעצור את זה. והוא מתלבש באחשוורוש, ואחשוורוש הולך ועושה משתה, שמטרת המשתה להחטיא את עם ישראל, כתוב בספרים, לעורר את חטא אדם הראשון. מפורש כתוב בספרים. המשתה היה לעורר את חטא אדם הראשון. ופה אני אסביר. תרצו, תפרשו, שאחשוורוש התכוון במודע לעורר את חטא אדם הראשון. תרצו, תפרשו שלא היה לו מושג בכלל מה קורה. הוא פעל מכוח כוחות עליונים שהשתמשו בו. מה שנוח לכם. יש צד לומר שהוא ידע שהוא זה? כן,
על המן כתוב שהפילפור נכון, אין לנו בעיה, אין לנו בעיה. לסתום את המחזור? חז"ל אומרים, גיאו לא חזי מזלי חזי. אתה צריך לדעת באמת פה, הארי הוא מספר על פרעה, שפרעה ידע דברים מדהימים. פרעה באמת ידע, המצרי הזה ידע משהו? אולי הכוונה? שרו! שורשו הרוחני ידע, או שכן, או שלא, אינני יודע. פרעה היה המכשף הגדול. אז אני אומר, לא רוצה להיכנס, לא אכפת לי. שני הפירושים כתובים. זה כנגד זה, אנחנו היום מרגילים מושגים שגוי הוא סתם סתום. אבל זה היה פילוסופיה, כן, אני היו מסכים, גאונים, לכן אני היו אומר, אין לי קדושה בעיה, מתאימה. גם כך, מה שנוח. אז אחשוורוש עושה משתה כדי לעורר את חטא האדם הראשון. אז אני מוסיף, במודע או שלא במודע, או שאחשוורוש הוא רק משקף את המאבק העליון, או שהוא גם כן זכה להבין מה הוא עושה כאן, לא אכפת לי, לא מפריע לי, מה שתרצו, מה שנוח לכם ללכת הביתה. אחשוורוש עושה משתה לעורר את חטא האדם הראשון. ומה הוא לובש במשתה? יודעים? את בגדי הכהן הגדול. את אותם הבגדים שעוברים כל הזמן מיד ליד. מי ייקח את הבגדים? אתה או עשיו או יעקב? הבגדים אצלי עכשיו. תחזיר את הבגדים. אני לוקח את הבגדים ועושה איתם משתה והבגדים יישארו פה. אין חזרה, אין בית מקדש, אין תיקון. הבגדים יהיו בגדים יפים למשתאות. זה מה שאני אעשה מהבגדים. לא בגדים רוחניים, שום דבר. תשימו לב, יש הרבה, בלי נדר להסביר את זה, הבגדים במגילה תופסים המון מקום. הבגדים והלבוש, אתם מתחילים לראות מאיפה זה נובע. כל חזרה על הסיפור הראשון. גם כלי המקדש מסתובבים. נכון, וזה גם... להראות להם שזה נשאר פה. הוא מביא אליהם משתה את כלי המקדש. גם כן, את בגדי כהן גדול, את כלי המקדש. הוא מנסה לפגוע בכל הכלים לתיקון של החטא. הנחש לא רוצה. הנחש כל עניינו זה להילחם באדם הראשון ובתיקון של העולם. כל הזדמנות שנקראת לדרכו הוא חוזר למטה ומפעיל את מישהו מצליח. כל המפה חוזר על עצמו. ואיך היה החטא אדם הראשון? החטא, הפעולה של החטא הייתה על זה, האכילה. אז אחשוורוש עושה משתה. משתה הזוי, בכל קנה מידה. כמה ימים, לא? לא יאומן, חצי שנה של משתה שלא נתפס. תאכלו ותשתו וכל מה שרק היה אפשר. מה? גם היין. גם היין. כל מה שרק היה אפשר כדי לעורר את החטא על ידי אכילה. הוא רוצה לחזור אם חטא האדם הראשון היה עם היין, אם חטא האדם הראשון היה עם היין, מובן גם למה לא כתוב שום אוכל במגילה. בתחילת המסיבה. מדברים רק על יין. יכול להיות. והוא מצליח. עם ישראל חוטא באותו משתה. למעשה כתוב שכל הגזרה של המן, מפני מה התחייבו כליה, תירוץ אחד, שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. מה קרה? זה מה שקרה. נהנו מסעודתו, התעורר חטא אדם הראשון, על אדם הראשון נגזרה מיתה בחטא. החטא הזה מעורר גם את העונש בעקבותיו. לכן נגזרת גזירת כליה. אחר כזה גזירה של מיתה חמורה, החטא התעורר, כל הכוח וכל העוצמה. החטא התעורר. נסביר בהמשך בלי נדר איך המשתה עורר את החטא. נסביר את זה, לא אשאיר את זה פתוח. אם עוד יישאר זמן. אבל החטא עורר את החטא. המשתה עורר את החטא. אז חוזר החטא. חוזר עונשו של החטא. אז שוב פעם נגזרת גזירת כליה. אז אנחנו רואים את עכשיו, הנחש חזר. למנוע את עם ישראל שיחזרו לארצו. שיבנו את בית המקדש. הנחש חזר, התלבש באחשוורוש. עוד מעט תראה שהוא גם עבר דרך המן. הנחש הפעם עובד עם שניים. שניהם עובדים איתו. אחשוורוש התחיל, המן גם כן. נחש שני ראשים. כן, כתוב מפורש בפסוק. לעשות כרצון איש ואיש. מה זה כרצון איש ואיש? אומרים חז"ל, כרצון מרדכי והמן. כלומר, מי שלומד את חז"ל, מרדכי והמן ניסו לשלוט במשתה. כל אחד ניסה לקחת את המשתה לכיוון שלו. במילים אחרות כתוב פה שהמן תמרן את אחשוורוש לעשות את המשתה. כלומר, מי עומד מאחורי המשתה? לא רק אחשוורוש, גם המן. שניהם, הנחש, תכף תראו שהמן מאוד מרכזי פה. הנחש הופיע פה ומנסה למנוע את החזרה של עם ישראל לארצו בסוף ה-70 שנה, בדיוק כמו שהוא נלחם ביעקב כשהוא חזר לארץ ישראל. למנוע את זה, הסיפור חוזר על עצמו. עכשיו בואו ניכנס לסיפור המגילה עצמו. הרי המגילה, הסיפור מתחיל, הפרט הכי בולט, שבעקבותיו כל האירועים משתלשלים, זה מרדכי. לא קורע, לא משתחווה, מרגיז כל כך את המן, והמן לא מוכן לקבל את זה, ולא רוצה להרוג אותו לבד, לא נעים, ויבז בעיניו, אז הולך משתדל להרוג את כל עם ישראל. אז כולם שואלים, שאלה ידועה, למה
למה מרדכי לא קורא ולא משתחווה? מה קרה? לא ברור שבכלל היה אסור, ספק איסור, לא מפורש האיסור בזה, דנו בזה הראשונים באריכות. למה אתה לא קורא? למה אתה לא משתחווה? מה קרה? וכמו שזה נראה, כן, כמו שזה נראה, זה גרם את כל הגזרה, במבט הפשוט. מה הסיפור? אומר הארי, קדימה, אתם יכולים לחש לבד. מה? אומר הארי, הסיפור חוזר על עצמו. יעקב מתגלגל במרדכי. זה מה שקורה כאן. והנחש, עשיו מתגלגל בהמן. יעקב ועשיו מופיעים שוב. מרדכי והמן. יעקב ועשיו מופיעים שוב. בסיבוב הראשון, אומר הארי, יעקב השתחווה לעשיו, פגם. אבל האמת לא היה לו ברירה כל כך. נפגע לא יערך, אבל הפגם הוא גם, צריך לתקן אותו. מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה לתקן את הפגם הזה. תשאלו איך מרדכי הצליח לא לכרוע ולא להשתחוות. פשוט גם יעקב לא רצה לכרוע ולהשתחוות, רק נפגע לא יערך. איזה כוח יש למרדכי שאין ליעקב? איש ימיני. הוא לא היה בחטא העגל. הוא לא היה? בנימין. הוא לא היה איפה? לא, ברכת יוסף. לא. עוד שלב, אתם צודקים, אבל... היחיד שלא השתחווה... הוא לא השתחווה לעשיו. היחיד שלא השתחווה זה היה בנימין, הוא לא נולד עדיין. אומר, היחיד שלא השתחווה זה בנימין, אז מרדכי שהוא הגיע מבנימין, היה לו כוח שלא היה ליעקב. הוא לא קורע, הוא לא משתחווה, הוא מתקן את ההשתחוויה של יעקב. סתם מרדכי לא קורע ולא משתחווה, יש לו סיבה. איש ימיני, והייחוס נגמר שם. מספיק. זה מרדכי, איש ימיני. אולי גם כן בגלל שבנימין ביתו של נחש, גם פה יש להם איזשהו חשבון מסוים. אולי, שנייה, אני שומע. עכשיו פה... אומר השלה, רגע, יפה. אומר השלה, פרט אחד, שלא פשוט נהנה ממנו. בית המקדש נבנה בחלקו של... בנימין. למה? כי המקום לתקן את החטא יכול להיות רק אצל מי שאין לו שום פגם בחטא. ההשתחוויה לעשיו היא המאבק הזה. בנימין נקי מזה. אומר השלה הקדוש, שם נבנה בית המקדש, אצל בנימין. המקום שמנותק מהחטא. לגמרי. זה בנימין, זה מרדכי. מרדכי לא קורע, לא משתחווה. אומר הארי, אני ממשיך רגע, תחזיקו חזק. כתוב במגילה... אבל רגע, איפה ממשיך היתרון של בנימין? חוץ מזה שהוא לא היה בהשתחוויה. אין לו פגם. אין לו פגם, הוא יכול לעמוד מול עשיו. לא, אבל אין לו יתרונות, אז למה... אז פה יעקב. למה המקום אצלו? מה... לא, כי האחרים פגמו. כי אצל כל האחרים היה פגם. הוא מושלם. תראה, כתוב במגילה. היה פגם, לכן שמעתי כי קראו לו מרדכי היהודי, כי הוא באמת היה מתנהג כמו יהודי, מה ששאר לא היה. כן, זה נכון שהוא כאילו התנתק מכולם, כן. כתוב במגילה, ויהי כאומרם אליו יום יום ולא שמע עליהם. אמרו לו, למה אתה לא משתחווה להמן? ויהי כאומרם אליו יום יום. כתוב שאמרו לו כולם, אומר הארי, תשמעו דבר מדהים, איך כתוב במגילה? ויהי כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם משתחוות. נכון? זה כך כתוב. כתוב כאומרם, איך אנחנו קוראים? באומרם. אומר הארי, תשמעו, זה דבר מדהים. כמה פעמים יעקב השתחווה לעשיו? 7. כמה אנשים היו לו? 4. אז גם הם השתחוו, כתוב. כמה זה 7 ועוד 4? ו11 ילדים שהשתחוו? 22. אומר הארי, ויהי כאומרם באומרם, כ"ב. יום, 22 פעמים אמרו לו, והוא לא השתחווה. לתקן. כן, הוא היה צריך לתקן 22 פגמים. ויהי באומרם כאומרם, מה זה הדבר הזה? תכתוב מה שאתה רוצה לכתוב, תגיד מה שאתה רוצה להגיד. כל השתחוויה היא פגם. אז 22 פעמים השתחוו לעשיו הזה. 7 יעקב, 4 אנשים, 11 הילדים, הכל קשור ליעקב. כי בגלל שהוא השתחווה, כולם השתחוו. מרדכי צריך לתקן את הכל. יש לו את הכוח לתקן כי הוא איש ימיני, אבל הוא אמור לתקן 22 פעמים, וזה רמוז למגילה. ויהי באומרם כי אומרם אליו יום ויום לא שמע עליהם. אני צריך לתקן פה משהו, לזה באתי. המאבק חוזר. מרדכי והמן, זה יעקב ועשיו. הפרק דרבי אליעזר אומר... איפה נכנס אחשוורוש? אחשוורוש הוא הנחש, בלי עשיו אפילו. הנחש ישירות הפעיל אותו למשתה, ועכשיו הוא ברצה מהתמונה. עכשיו בעצם יכול להיות שאפילו מקורי הכל היה המן. אמרתי שכתוב שהמן עמד מאחורי המשתה, אז אני... את זה לא מפורש, הפרט הזה. אני קצת מנסה לבד. בפרקי דרבי אליעזר כותב שהיה עוד פגם ליעקב. שהוא קרא לעשיו, הוא קרא לו אדוני. גם את זה מרדכי תיקן.
אתם יודעים איפה? הזכרתם את זה. קודם, שניהם היו, איך לקרוא לזה? מג"דים, שרים אצל אחשוורוש, עם חיילים, יצאו לאיזה מלחמה, ושם המן נתקע בלי כלום, וביקש מיעקב, ויעקב לא הסכים לתת לו. אלא אם כן למכור את עצמו לעבד. מרדכי לא הסכים לתת להמן, אלא אם כן המן ימכור את עצמו לעבד. פשוט מאוד. הרי מה עשיו, מה יצחק אמר ליעקב? הבא גביר לאחיך, אין גביר שמתי לך. אתה קורא לו אדוני? כל הברכות בנויות, כן? גביר שמתי לך. אתה קורא לו אדוני. והיה כאשר תריד, פרקת. שעם ישראל מוריד קצת מהעול, אז עשיו משתחרר מהברכות. הפגם הזה של יעקב מפריע לברכות. אז מרדכי צריך לתקן את זה. אז הוא מתחיל. שהוא קונה אותו לעבד, אין גביר, נכון? אדוני, נגמר האדוני. מה זה זה? אז זה הרי שאלה קטנה. מה זה הרעיון הזה? תמכור את עצמך לעבד. כשאם לך טובה, תעשה טובה, מה, להתעלל בו? אין דרכים אחרות להתעלל. ויותר מזה, איזה משמעות היה למחירה הזאת? אין, זה לא עזר. ומסתום הוא ידע, הוא שר, הוא לא יכול להשתעבד בו. אז זה היה כאילו חוזה סודי. אני ואתה יודעים שאתה עבד שלי, למי זה טוב? בשום מקום לא כתוב שמרדכי הצליח להשתמש בעבדות הזאת נגד המן. רק לעצבן אותו. מה עשית את זה? אני תיקנתי מציאות רוחנית עליונה, זה אני עובד פה, לא בכלל מתעסק עם הקרב. אז קודם כל מרדכי טורח לקנות את המן. אדוני, נגמר אדוני, אין גביר, שמתי לך, הנה, אני הגביר. השתחוויתי, גם את זה נסדר. 22 פעמים הוא מתקן את זה. וככה הסיפור מתחיל שמרדכי, שזה בעצם גלגול של יעקב, נכנס לסיפור ומתקן את הפגמים, את הפגם, את מה שיעקב השאיר לו, כדי להמשיך את תיקון חטא אדם הראשון ויסודו. ועשיו מופיע שוב בתור המן, מנסה למנוע את החזרה של עם ישראל לארץ ישראל, מנסה למנוע את בניין בית המקדש, מנסה עוד פעם לעורר את חטא אדם הראשון. אותו סיפור חוזר על עצמו שוב. מה זה, אבל הם עושים את זה במודע? אמרתי, או במודע או שלא במודע. או שזה לא במודע, כי הכל תהליך רוחני עליון שפשוט משתלשל למטה, ואנשים למטה פועלים מכוחו, ויכול להיות שהם לא מודעים עד הסוף למה הם פועלים ולמה הם מונעים בשנאה נסתרת וכל מיני דברים, ויכול להיות שהם אפילו משיגים. אני הייתי מרשה לעצמי להגיד שמרדכי ידע והמן לא ידע. אין לי בעיה, נוח לי להבין שמרדכי ידע מאיפה הכל מתחיל, ובאמת זה כתוב. אני גם את זה רק לשאול. מרדכי ידע את כל אשר נעשה, כולם ידעו מה שקרה. מה מרדכי ידע שאחרים לא ידעו? מרדכי ידע איפה הכל מתחיל, ומה השורש של הכל. באמת מרדכי ידע, זה כמעט מפורש. האם עשיו, האם המן היה מודע? לא יודע. ואסתר אני מגיע אליה, אל תדאג. אם הוא היה יודע מה דקה. כתוב שעבודת הבירור זה לדעת מה אתה צריך לתקן. נכון, הלוואי והיינו יודעים עד הסוף. זאת אומרת, פה מוסבר גם כן את כל השנאה עצמה לעמלק. העמלק עצמו. כן, נכון, עמלק בעצם זה הנחש. עמלק זה הנחש, לכן המחות ימחם. כן, נכון. האמת שכבר בסיבוב הראשון, שיעקב נלחם בעשיו, יעקב יודע שהמלחמה הזאת לא הולכת להיגמר. הצילני נא מיד אחי, ראשי תיבות, המן, אומר בעל הטורים מהתורה. כבר אז הוא הבין שהסיבוב הבא, זה המאבק הזה עם המן. הצילני נא מיד אחי, המן. המן, זה גם מסביר שהגמרא אומרת, המן מן התורה מנין? מן העץ, חטא עץ הדעת. מה הקשר? זה המן. איפה התחיל המן? שמה. זה אותו קרב, זה אותו מאבק, שום סיפור לא חדש, שום דבר לא חדש. היינו בסרט הזה, כמו שאומרים. זה רק חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב. תכף נראה. כתוב בתרגום על המגילה, דבר מפורש, מאוד מעניין. כתוב למה המן לא מוכן להרוג את מרדכי? למה המן לא מוכן להרוג את מרדכי? ויבז בעיניו להרוג את מרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי. אומר התרגום על המגילה, מה זה כי הגידו את עם מרדכי? אמרו לו שמרדכי הוא מבניו של יעקב שגנב את הבכורה מאבא עשיו. מפורש. מה אכפת לאמן עכשיו הוא יהודי? לא, הוא יהודי, אבל לא סתם יהודי. הוא הבן של יעקב שלקח את הבכורה. מה הבכורה קשורה לסיפור הזה? זה הסיפור. מפורש בתרגום. עכשיו שהם מבינים את העומק, אז דברי התרגום פשוט אומרים לנו את זה כמעט מפורש. זה מוכיח שהמן לא ידע. בהתחלה הוא לא ידע. כן, כן. אבל לא ידע את מרדכי, אבל הוא כן ידע את המהות, אחרת מה שתספר לו על המחירה. לא.
הוא אמר שמרדכי ידע מה שיעקב המסחר. כן. גם ידע. לא ידע. ידע, ודאי שידע, אחרת זה לא משפיע עליו. אז למה יגידו לו את מרדכי? כי הוא לא יודע מי זה מרדכי, הוא יודע מה הפרעות שלו. ברגע שהוא יגיד מרדכי, זה הנסתר, זה עכשיו תדע, אבל זה... יכול להיות שהגידו לו הכוונה מלמעלה. זה המבוקש. בקש. למה זה כל היהודים היום בענף של יעקב? מה? לא, אבל מרדכי הוא מבנימין. בגלל שלא השתחווה. בואו נראה הלאה. מה יעקב עושה כדי להתמודד עם עשיו? מתקן את עצמו לכמה וכמה דברים. תורון, תפילה, מלחמה. כתוב, ויקח בידו מנחה לעשיו אחיו. ויקח בידו מנחה לעשיו אחיו. איך כתוב? זה היה אחת הפעולות שיעקב עשה כדי לרצות את עשיו. כתוב בחז"ל, באחד השלבים, שהמן הלך לחפש את יעקב, את מרדכי, הוא רואה אותו יושב ומלמד את ילדי ישראל לכרות קמיצה, שקומצים ביד את קומץ המנחה. והוא אומר לו, בקומץ המנחה שלכם ודחה 10,000 כיכר כסף שלי. אבא שלכם כבר עשה לי איזה פעם אחת. ויקח בידו, או לפני, ויקח בידו מנחה לעשיו אחיו, וזה כמו שזה עבד אז, זה גם עובד היום. אותה פעולה, שוב פעם, זה פעולות שאולי השורש שלהם רוחני, זהה, רק ההשתלשלות קצת שונה. פה ככה צריך להגיד את זה. אבל רואים את ההגבלה, עוד הפעם אותה הגבלה. רב צדוק הכהן כותב רמז. רמז יפה. הוא אומר, רואים שבדו שיח בין יעקב ועשיו, עשיו אומר על המנחה, יהיה לך אחי, יש לי רב. יעקב אומר לו, לא, כך, יש לי קול. עשיו מדבר רב, ויעקב קול. אומר רב צדוק, זה מאוד יפה. גם מרדכי והמן, אנחנו מוצאים את מטבעות הלשון האלו. על המן כתוב שהוא מכנס את כל אוהביו ויספר להם את רוב עושרו. רב צדוק שמע פה את אותו מטבע הלשון, ועל מרדכי הוא אומר כתוב רצוי לכל אחיו. מצא פה את אותו מטבע הלשון. זה לא... מה? רצוי לרוב אחד. רצוי לרוב אחד. אחר כך כתוב לכל אחד. לא. בסוף. לא. בהתחלה. ככה אומר רב צדוק. כתוב לכל אחרי זה לרוב. כן, בהתחלה זה היה לכל. לפני שהוא נבחר, אחר כך זה נהיה... לכל אחד. כשנהיה איש ציבור זה נהיה... ככה מסבירים. דרך אגב, במאמר המוסגר, הפירוש האמיתי של רצוי לרוב אחד, זה לא כמו הסיפור הזה שזה רוב ומיעוט, אלא רצוי להרבה, מלשון... כן, כן. הגמרא אומרת כמה פירושים. כן, אני יודע, אבל הפשט הכי הפשט המילולי, כן. שזה המילולי זה מופיע הרבה פעמים בתנ"ך. טוב, אז אנחנו, אני חושב, כבר עכשיו מבינים מה קורה לנו פה. כבר גבוה, למעלה. מה? כבר למעלה. כן, אנחנו כבר תופסים את הסיפור האמיתי, מבינים מה הכוחות שפועלים פה באמת בכל הסיפור הזה, מבינים איך הכל התחיל ואיך הכל עובד ולמה יש פה מאבק ועל מה המאבק ומי נלחם במי. עכשיו בואו נראה איך פתרנו את הסיפור הזה, איך הסיפור הזה נפתר, איך התהליכים הלאה פותרים את התסבוכת בדיוק כמו הסבב הקודם. באמת כתוב עוד נקודה אחת שבאותו... נשאיר את זה, עכשיו נגיד את זה, נקדים הקדמה. מרדכי ידע את כל אשר נעשה. ידע את כל אשר נעשה. אז הוא הולך לאסתר. שתיכנס לאחשוורוש, אחות לנו בבית המלך, שתיכנס לאחשוורוש. לבקש ולהתחנן על המה. היא לא רוצה בהתחלה, היא אומרת, מה זה לא רוצה? היא אומרת, אני אכנס בשמחה, אבל זה מסוכן להיכנס עכשיו. אולי נחכה עד שהוא יקרא לי. והוא לא מסכים. מהרי, ואם לא, אל תדמי בנפשך להימלט, תן לה שטיפה כזאת, היא דיברה דברים פשוטה. הרי עוד 11 חודשים, זוכרים את השאלה הזאת. ופתאום הוא קצת דוחק בה להיכנס, מה קרה? עוד שבוע, עוד שבועיים. לא, הוא רוצה שתיכנס מהר. מדוע? והיא נכנסת, וכל ההתנהלות שלה שם הרי לא מובנת. אחשוורוש מטה אליה חסד. מה את רוצה? תבוא אליה למשתה. תבקשי, כאן ועכשיו הרגע, מה? לא, משתה. וגם המשתה היא לא מבקשת. משתה שני. היא מזמינה את המן. כל הדברים האלו, יודעים, חז"ל שואלים, מפרשים שואלים, מה העומק? ואנחנו מצפים פה עכשיו לעומק בסיפור הזה. צריך להכניס נתון חדש. מרדכי הוא גלגול של יעקב. דיברנו. המן הוא גלגול של עשיו. מי נשארה? אסתר, גלגול של רבקה וחווה, בעצם, זה מה שקורה. כולם חזרו. מרדכי יודע מי תיקן את החטא הפעם הקודמת, ממה שהוא זוכר לפחות. רבקה.
רבקה זו אסתר, אז הוא חוזר אליה. עוד הפעם, גברת, אין ברירה, כנסי שוב. לכי את לתקן את החטא. את הרי בעצם אחראית עליו מתחילתו. לא נעים להזכיר את זה, כן? אז כנסי שוב. היפולך. היא מהססת. היא אומרת, זה מסוכן. הוא אומר לה, טוב מאוד. למה טוב מאוד? כי כשרבקה אמרה ליעקב, לך תיכנס, הוא אומר לה, זה מסוכן. מה היא אמרה לו? עליי. ככה פותרים את זה. במסירות נפש. אז אני צריך שגם את תעשי עליי. תיכנסי למרות הסכנה. טוב מאוד. אם זה היה מסוכן, זה לא היה טוב. וזה צומו עליי. רגע, נכון? נכון? עליי! אני רוצה להגיד את זה יותר חד. עליי! תיכנסי, הוא אומר לה. מסוכן הוא אז מה? גם רבקה הסתכנה. כנראה שזה חלק. עד שאתה לא מוסר נפש, אתה לא תצליח לפעול. ככה זה היה, אז הוא דורש ממנה להיכנס. היא מבינה, אני רבקה, אני צריכה לתקן, היא נכנסת. היא אומרת, צומו עליי ג' ימים. מה זה ג' ימים? זה דבר מדהים. מה זה 3 ימים צום? אין לנו כזה דבר בתורה. מה זה 3 ימים צום? מה יש ב3 ימי צום שאין ביום אחד? אז הארי יודע להסביר את זה. הסוגיות של שובבים. מה? המקביל היחידי זה נלווה. יפה, אבל אני לא רוצה תשמעו מה כתוב במגלה עמוקות. רבי נתן שפירא, הוא אומר ככה, הוא אומר דבר מדהים. הוא אומר, הוא עושה פה משהו, סקירה היסטורית. בואו נראה כמה פעמים אנחנו לפחות יודעים שהתעורר חטא אדם הראשון, שוב. בואו נלך ביחד. אדם הראשון, יפה, יעקב תיקן את החטא. ההתעוררות הראשונה של החטא הייתה במכירת יוסף. כך כתוב. כי אם יעקב מתקן את החטא, עיקר ההמשך של יעקב זה יוסף. כשמכרו את יעקב, התעורר החטא. וכך כתוב שמכרו את יוסף. התעורר החטא שוב, וזה מה שכתוב. שגלות מצרים, לאחד מאן דאמר, הייתה בגלל מכירת יוסף. מה הכוונה? כי גלות מצרים ומתן תורה בא כאילו לתקן, לחזור חזרה את מה שהמכירה עשתה. מכירת יוסף הייתה התיקון הראשון של החטא. הקלקול, הפגם, עורר את החטא שוב, מכירת יוסף. מה תיקן את זה? מה תיקן את זה? הר סיני. שעמדו לפני הר סיני, פסקה זו המתן, חזרו למדרגת אדם הראשון קודם החטא. יפה. פעם שנייה, העגל... דקה, מה? עוד לפני מכירת יוסף. עד שם שני תירוץ, יש בגמרא אריכות גדולה, והמהר"ל מסביר איך כל השיטות מסתדרות. המהר"ל מסביר את זה, כן. אז באמת, זה מצרים, ונשאיר את זה להזדמנות אחרת אולי. לפסח. כן. והעגל זה שור. רגע, דקה, אתה צודק. שנייה, תן לי להגיד את זה לאט, אתה תופס מהר. חטא העגל עורר שוב את חטא אדם הראשון. כלומר, מה שהלוחות הראשונות תיקנו, חטא העגל קלקל, נשברו הלוחות. עוד הפעם התעורר חטא אדם הראשון. משה רבנו חזר, 40 יום, יום כיפור, לוחות שניות, סודר. בסדר. פעם שנייה. פעם השלישית, זה המשתה של אחשוורוש. ששוב פעם מתעורר החטא. אומר רבי נתן שפירא, תשמעו איזו הבחנה יפה ומעניינת. כל 3 הפעמים כתוב מפורש. מה היה? רגע, במובן הבית הראשון. לא יודע להסביר את זה כרגע. הוא לא מציין את זה ככה. לא כתוב. לא כתוב. טוב, קוראים את המאבקים. כן. איפה פעל הנחש במלוא הכוח? שמה, מכירת יוסף, חטא העגל ובמשתה. בכל 3 הפעמים האלו כתוב משהו מעניין. מה צמוד לעשיית החטא? וישבו לאכול ולשתות. על מכירת יוסף כתוב שמה אחים ישבו לעשות אחר כך? לאכול ולשתות. בחטא העגל, וישבו לאכול ולשתות ויקומו לצחק. ובמשתה מה עשו? אכלו ושתו. 3 פעמים הם אכלו בעת שהם עוררו את החטא. אומרת אסתר, צומו עליי ג' ימים, אני צריכה לתקן 3 פעמים. עשיתם לי הרבה עבודה. צריכה לתקן פה כל הפעמים שעוררתם את החטא. אתה צומו 3 פעמים לתקן את כל האכילות האלו. גם בבני יששכר כתוב את זה, אז בנוסח קצת אחר. תצומו 3 פעמים לתקן את כל האכילות האלו. לכן בפורים המצווה היא לאכול ולשתות. כן? הוא אומר בבני יששכר, וצומו עליי. עכשיו אני רוצה את העליי. מה זה עליי? עליי קללתך בני. את הקללה שתצומו על הקללה שאני גרמתי. ואתם שוב פעם מחזירים לי את זה לכאן. איך אני גרמתי? החווה שפיתתה את אדם הראשון בעצם. אז צומו על מה שאני גרמתי פעם, ואתם החזרתם 3 פעמים. אתה צומו 3 פעמים בבקשה. אז צומו עליי, גם עליכם. 3 פעמים. להחזיר, לתקן
שוב פעם, את חטא אדם הראשון, אנחנו כל הזמן מתקנים את החטא הזה וחלילה פוגעים בו. הקרב הקבוע, הנחש והאדם הראשון. יש עוד המעניין הוא שזה גם דחה את ליל הסדר. כן, נכון. המעניין הוא שזה דחה את ליל הסדר שגם שם כן. יש מצוות אכילה כן, ושתייה. מעניין מאוד. אני שמעתי גם עוד פירוש על למה דווקא אסתר קרא להמן, גם עוד הפעם בסעודה השנייה ולא אמרה לו בסעודה הראשונה כבר שהמן הרע הזה, בגלל שהוא היה שמח. ואדם ששמח, אז הדינים לא שולטים בו. כן, כתוב, נכון, היא רצתה להביא אותו גבוה. ככה כתוב, אני בלי נדר, אולי תכף נסביר את זה. אז אנחנו מתחילים להבין מה אסתר עושה פה עכשיו. זה מה שאסתר עכשיו היא עושה, היא רוצה לתקן את זה, אז זה הדרך היחידה. אז קודם כל לצום, לתקן את האכילות הפסולות. ולא רק זה אבל, היא הולכת הלאה. היא רוצה גם, היא עושה גם משתה. למה משתה? אני אסביר את זה עוד רגע בעומק, אבל קודם כל, לא רק לתקן את האכילה הפסולה, אלא גם ליצור אכילה חיובית. הרי יצחק איך נתן את הברכות ליעקב, או איך הוא רצה לתת לעשו. על האוכל. סעודה ליצייד! מה קרה? רק בזמן ארוחת צהריים ברכות עוברות? צריך אוכל. למה צריך אוכל? כתוב מפורש בפירוש הטור. יצחק אמר לעשו, אתה הפסדת את הבכורה שלך בגלל אוכל. תביא אוכל, בוא נתקן את זה. כלומר, רואים פה שהאכילה הגשמית, אני אסביר את זה בליטר תכף. שמאריזל, כן. שישנם שני זמנים שאדם יכול למשוך חיים במקום החיים. זמן ראשון זה באמירת י"ג במידות, זמן שני זה זמן ברכה של אוכל. כי יש את הבירור, יש 5 בירורים, והבירור העליון זה הבירור על ידי המחשבה להחזיר את הדבר לשורשו. כן. וזה מתעורר על ידי אכילה בשמחה. יצחק אמר אני אוכל לשמוח, ואז אני אתן לך לעשו את כל השפע. יפה. אז היא עשתה משתה, גם כן. נקרא לזה אולי לעורר את האכילה שיצחק אכל. אבל את זה אני רוצה להסביר קצת יותר בעומק. אז אם אני יוצר כאן, אנחנו רואים מהלך מסודר, ברור, מי נגד מי, למה, ואיך פועלים את זה. עכשיו, אם אתם עוד איתי, אז נלך רובד טיפה יותר עמוק, להסביר יותר טוב את עניין המשתה, וגם להסביר עכשיו את כל סוגיית הלבושים במגילה. תשימו לב לדבר מעניין, מרדכי שהוא שומע מהגזירה, מה הוא עושה? קורע את הבגדים. למה צריך לקרוע את הבגדים? מי עוד קרע את הבגדים? יעקב, כשמכרו לו את יוסף. ומי איבד את הבגדים בפעם הראשונה בעצם? אדם הראשון. רואים שהחטא הזה והבגדים לא הולך ביחד. תכף נסביר את זה. אדם הראשון חטא, הלכו לו הבגדים, פתאום הוא ערום. מה קרה קודם? קודם זה עבד. חטא והבגדים לא מסתדר. צריך בגדים אחרים. יעקב תיקן את החטא. מכרו לו את יוסף, הוא קורע את הבגדים. אי אפשר להישאר לבוש. הבגדים הרגילים. מה? גם לקחו את הבגד של יוסף. כן, וגם קראו את הבגד של יוסף, זה עצמו. החטא והבגדים העליונים לא מסתדר. מרדכי שומע מהגזרה, קורע את הבגדים. עוד הפעם הבגדים נקראים. והתשועה הגדולה הייתה... והוא לובש שק ואפר. שק ואפר אני לא מזמין. כתוב אצלי הסבר, אבל אני לא רוצה להיכנס. למה דווקא שק? למה דווקא שק? כתוב פה הסבר קשה. יהיה לי קשה. רגע, ומה הייתה התשועה? מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש בגדים. גם חלוקה דרבנן הוא. כן. לבוש עשה ממצוות. האדם מגיע לבוש חסר אם עשה לו מצווה כלשהי. כן, נכון. בואו נסביר קצת. חטא העגל היה גם בגדים? מי? חטא העגל היה גם בגדים? לא כתוב, חיפשתי, לא ראיתי. אחרי זה היה לא ראיתי. היה שם מכה, אחרי החטא שק לתקן. אחרי החטא, לא יודע. זה הבגדים הטובים. כן. זה לא בגד? זה כתר. תראו, בואו נלך עכשיו לסוגיה חדשה. בסדר, אפשר? זמן? כן. בואו נסביר את עניין הלבושים. פה אני פותח נושא חדש. אחר כך אני חוזר. נקרא לזה הקדמה או נושא חדש. תראו, תשמעו משהו. עיקר המטרה, בואו נסביר את זה. עיקר המטרה של בריאת העולם. בואו תלכו קצת, טיפה להתרכז, דברים שכתובים בהרבה מקומות, דברים מובנים, רק אולי חדשים, אז נסביר אותם לאט. הקדוש ברוך הוא ברא עולם. מה הוא רצה מהעולם? אומר לנו הארי, הייתה לו מטרה שהעולם יגלה משהו מכבודו יתברך. העולם נועד לגלות. כל הנברא בשמי לכבודי בראתי.
העולם נברא במטרה לגלות את כבוד הבורא. אנחנו יודעים, כתוב את זה בהרבה מקומות, שהאדם הוא עולם קטן. כל המערכות שיש בעולם יש באדם. למה נברא האדם? ניתנה באדם נשמה אלוקית, מלמעלה. מה תפקידו של האדם היה? מה תפקידו של הגוף? היה לגלות את הנשמה שבתוכו. אותה הקבלה. כמו שהעולם היה אמור לגלות את הבורא שברא אותו ומחיה אותו, האדם, גוף האדם, אמור לגלות את הנשמה שבתוכו, והיא בעצם אמורה להתגלות דרך הגוף. לפני חטא אדם הראשון הכל עבד. העולם גילה את הבורא. היית הולך בעולם ורואה את הבורא. על כל שעה, צעד ושעה היית רואה את הבורא. לא היה טעות, לא היה הסתר פנים. ראית עץ, ראית בורא. ראית אדמה, ראית בורא. ראית אבן, ראית בורא. ככה היה נראה העולם לפני החטא. איך היה נראה האדם לפני החטא? גוף האדם היה שקוף, כביכול. שיקף את הנשמה שבתוכו. ראית האדם, ראית הנשמה שבתוכו. זה הכותנות אור. מה אני מתכוון? לפני החטא, אומר הספורנו, למה לפני החטא לא הפריע לאדם ולאשתו שהם ערומים? אומר הספורנו, כי לפני החטא, הגוף היה כלי קודש. הגוף שימש את המטרה. הגוף גילה את הנשמה. עם כזה גוף, אין לי בעיה. הגוף גילה את הנשמה. הגוף גילה את האלוקות. ברגע שהאדם חטא, מתקלקל הגוף, מתקלקל העולם. הרי מה אמר הבורא לאדם? תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. אם אתה פוגע בך, אתה פוגע בעולם. אתה עולם קטן. מה שאתה עושה פה, עושה שם. ברגע שהאדם חטא, נפגע הגוף, נפגע העולם. מה קרה? הגוף כבר לא מראה את הנשמה. והיו האדם ואשתו ערומים, פתאום מרגישים, יש פה איזה גוף. מפריע הגוף הזה, מיותר. יש לו דעות משלו, רצונות משלו. הוא אומר דברים אחרים. אתה רואה גוף, אתה לא רואה נשמה. פתאום העולם השתנה. העולם השתנה. העולם נהיה מסתיר את הבורא. העולם נשאר נעלם. פתאום יש עולם. אדם הולך בעולם, רואה טבע, רואה מציאות. איפה הבורא? תראה לי. אבל למעלה בשמיים, איפה? צריך סמינרים כדי להראות בורא. פתאום לא רואים בורא. למה? כל זה החטא. העולם הפך להיות מקום שמעלים. מה אני אומר? המאבק בין הנחש לאדם הראשון היה על זה. האדם הראשון נברא, הוא והעולם, כדי לגלות את הבורא. מה הנחש רוצה? להעלים את הבורא. לא, אין בורא. לא תראה אותו פה. הבורא הוא בשמיים. כמו שאומר המלאק, רם על כל גויים, השם על השמיים כבודו. בשמיים יש אלוקים, לא פה. בעולם אין אלוקים. זה הסוגיה של כותנות האור. פתאום האדם ואשתו מרגישים, יש פה גוף מפריע. צריך להלביש אותו. למה? הגוף הזה מפריע. תסתיר אותו. לפני החטא לא צריך להסתיר את הגוף. זה הלבשה היא לא תיקון, היא רק... רגע, צוין. לפני החטא, קודם כל, הגוף לא מפריע, הגוף הוא כלי, משקף את הנשמה. אז לא צריך בגדים. זה כותנות אור. הכוונה היא מעין לבוש שקוף, זך. כך כתוב, זך ושקוף. אבל הספורנו אומר את המילים שאני אומר. הגוף הוא כמו כלי שמשקף את הנשמה שבתוכו. גם העולם שיקף את הבורא שמאיר בו. מה קרה אחרי החטא? הגוף מפריע, הגוף לא מראה את הבורא, הגוף מראה ארציות, חומריות. צריך להלביש אותו. אומר הארי, תשמעו, זו ידיעה יפה. אמרתי לכם קודם שהיה מקום שבו החטא האדם הראשון לא פגע. מקום. מה המקום הזה? מקום המקדש. היה זמן במערכת הזמנים שהחטא לא פגע. יודעים מתי? לא? יותר טוב. שבת. כתוב שבשבת אין כל כך השפעה של החטא. מי שנכנס נכון אל השבת. כלומר, החטא לא פגע במקום מסוים ובזמן מסוים. לכן בית המקדש, שבת, דוחה, לא דוחה. תראו את ההגבלה. שבת. אומר הארי, לכן יש בגדי שבת. ביום חול אתה לוקח בגדים, למה? אתה צריך להסתיר את הגוף. בשבת הגוף פחות מפריע. זה בגדים אחרים. מה כתוב? הרי, על נשמה יתרה, רש"י בביצה, מה כותב? אוכל ושתה ואין נפשו קצה עליו. תמיד הגוף מפריע. הגוף אוכל, הנשמה נחלקת. כן. תמיד הגוף אוכל, הנשמה קצה. הגוף והנשמה לא מסתדרים אחרי החטא. שבת הם מסתדרים יופי. אומר הארי, אז תחליף בגדים. מה אני רואה פה? כשהעולם מתוקן, יש בגדים מסוימים. כשהעולם פגום, בגדים אחרים. עולם פגום צריך בגדים שמסתירים פגמים. עולם מתוקן צריך בגדים אחרים. איזה בגדים? היום, מה זה בגד? בגד פה יש שני דברים. א', מכסה את הגוף. בגד גם מכסה, אבל גם מגלה. כתוב, והיו בגדי קודש, ועשית בגדי קודש, נחיך לכבוד ולתפארת. מה הכוונה?
בגד מכסה את הגוף, אבל מגלה את המהות, מגלה את הפנימיות. כך מלך, בסיפורים של פעם, מלך יש לו גוף כמו כולם. הוא מכסה את הגוף, אבל הוא לובש בגדי מלוכה, אז אתה מבין שהוא מלך. אז הבגד מצד אחד מכסה את הגוף, אבל מגלה את המהות העמוקה, את המהות הפנימית. זה בגד, זה בגד אמיתי. בגד אמיתי, זה מעלה, מכבדוסה, זה חנוכה דרבנן, הוא מכסה את הגוף החומרי, אבל מגלה את הפנימיות הרוחנית הגבוהה. זה בגד אמיתי. בסדר? לכן הילד היה צריך לצעוק המלך הערום למוגדים השקופים. לכן? הילד צעק המלך הערום למוגדים השקופים. כן, בגד. עכשיו אנחנו מתחילים להביא מה שקורה פה. אדם חטא. אז הבגד שהיה כבר לא טוב, צריך בגד אחר. הבגד האחר פעל שני פעולות. א' כל כיסה את הגוף, אבל זה היה בגדי כהן גדול. זה בגד שהיה לו אפקט מדהים לגלות את הפנימיות. הרי האדם הראשון פחתה, הגוף נפגם, הפנימיות לא. את הגוף צריך להסתיר ולגלות את הפנימיות. זה בגד שעושה שני תפקידים. אז הבגד הזה, זה הכותנות אור. זה הבגדים שהגיעו ליעקב. זה הבגדים שהגיעו בסוף ליעקב. ואחשוורוש ניסה לקחת אותם ולהשתמש בהם רק כבגדי גוף. לא מגלים שום פנימיות, אין פנימיות, גמרנו עם פנימיות. זה כאן הוויכוח, זה כאן המלחמה. זה הבגדים. מבינים את סוגיית הבגדים? תתחיל לתפוס. אדם הראשון אחרי החטא מאבד בגדים. כי הבגדים האמיתיים לא יכולים לעבוד עכשיו. ויש פה גוף שצריך להסתיר. מוכרים ליעקב את יוסף, הוא קורא את הבגדים. כי אחרי שהוא תיקן את חטא אדם הראשון, היו לו בגדי שבת. היו לו כותנות אור, היו לו בגדים שרק משקפים את הגוף. אין מה להסתיר. מכרו לו את יוסף, הוא קורא את הבגדים, הוא צריך בגדים אחרים. מרדכי גם כן, מגלה שנגזרה, חטאו, התעורר החטא, הוא קורא את הבגדים. אי אפשר, זה צריך בגדים אחרים. זה סוגיית הבגדים. ובמה הרמוז הניצחון? שהבגדים חוזרים. בואו נראה. אני רוצה לחזור רגע אחד לחטא אדם הראשון. אמרתי שאני אחזור להשלים כמה דברים. מה התקלל אדם הראשון? אם תשימו לב, כל הכללה של אדם הראשון הייתה כללות של גוף. התקלל הגוף, התקלל העולם. ארורה האדמה, בביזת אפיך, בעצב תולדי בנים, הרבה עצבונך. כל הכללות היו כללות של גוף. למה? עונש זה תיקון. החטא מה היה? הבלטת הגוף. להפוך את הגוף לישות. יש גוף, יש עולם. מה זה התיקון? אין גוף, אין עולם. כלומר, כשהגוף נהיה, כשצורכי הגוף נהיים קשים ולא מושגים, והאדמה, בזיעת אפיך, האדם מתחיל לתפוס, לא ייתכן שזה פה. תראה כמה צריך להזיע בשביל משהו. הכללה נועדה שאדם יתפוס, יקבל פרופורציה. אדם הראשון קודם החטא היה בגן עדן, מלאכי השרת, צולים לו בשר, מסננים לו יין. לא יודע מה זה, אבל זה אומר דבר אחד, צורכי הגוף היו קלים. אחרי החטא, שהגוף פתאום נהיה מן דאמר לעצמו, אז מה היה האופי של התיקון? גוף, קשיים בגוף. גם הנחש כל, יפה, מישחא דחיביא, והנחש, והגיחונך, כל שם מסתדר, מצוין אתה אומר. עכשיו בוא נלך רגע לעוד מקום. מכרו את יוסף, סליחה, חטא העגל. איך נתקן חטא העגל? בלוחות שניות, שניתנו מתי? ביום כיפור. מה זה יום כיפור? יום של צום. מה זה יום של צום? קח את הגוף הצידה. הגוף מפריע לי. כלומר, לתקן את החטא אני חייב לעבור דרך ביטול הגוף. גם בלוחות הראשונות, הרי שמה זה התיקון. היה 40 יום ללא אוכל, לא זה, וקיבל בסופם. זה היה תיקון. נכון. כן, זה לא רק בשניות. לא כל בני ישראל. באמצעות זה הוא הגיע לשניות. בני ישראל לא צמו באותו יום כיפר, כי עוד לא נתנו להם את יום אתה צודק כיפר. לגמרי. המשמעות של היום עוד לא הייתה, היא נולדה אחר כך. אני משתדל. בגלל הסלאם יתברך, בדיוק. אם תישאר, בלי נדר, אם תישאר אני אוכל להסביר את זה בסוף. זה קצת, אני לא רוצה להכביד מדי, אני רוצה שוב לשמור על הלוגיקה, על הקו ההגיוני של המהלך, הפרטים יאריכו מדי. אתה צודק, אתה שואל נכון, אבל. בואו רגע תישאר איתי ברצף שאני רוצה להראות פה רגע אחד. אז אני אומר, יום כיפור, מה? אם יש גם זמן שלא נפגע, לכן אחשוורוש עשה ביום השביעי את הבעיות, כי זה יצא שבת, רצה לפגוע גם בזמן. אני לא רציתי להגיד את זה, אבל אני אוסיף עוד משהו בלי להסביר. מי הפשיט בנות ישראל ערומות ביום השבת? מה זה הסדיסטיות הזאת? אני לא מבין, יש דברים יותר גרועים לעשות. מה זה? בגדים? בלי בגדים? בשבת? מה זה? כל אוזן שומעת פה את הפגם, שמה, לקחת צלעים ולסובב אותה, זה פשוט כל העניין.
לפגוע בשבת, בבגדים, בגוף. אתה רואה שזה הנושא כאן, אני כרגע קשה להסביר את זה, זה ייקח עוד כמה הקדמות, אז בוא נשאר רגע בסיפור של המגילה, אחרת אנחנו ניתקע פה קצת יותר. אז אני רוצה להראות נקודה אחת, שיום כיפור היה יום שמתקן את החטא בצום, אבל מה חסר? הרי מה אמרנו שקודם הסברנו? הבגדים, יש להם שתי פעולות, א', להסתיר את הגוף, וב', להוציא את הפנימיות. מה מסתיר את הגוף? צום. ומה מוציא את הפנימיות? אכילה ומשתה נכונים, נכון? מה משלים את יום כיפור? אתם יודעים מי? פורים, פורים כיפורים. מה זה המערכת יחסים בין פורים לכיפורים? התיקון של החטא בנוי משתי מערכות. קודם כל יום כיפור, גוף הצידה. זה בגדים פשוטים, תסתיר את הגוף, אבל זה לא מספיק. מה עם הפנימיות החוצה? זה בפורים, נכנס יין יצא סוד, עד לא ידע, זה פורים. פורים מוציא את הפנימיות החוצה. זה אסתר עושה. אסתר עושה צום ומשתה. אני צריכה את שני הדברים. אני צריכה לתקן את הגוף, אבל גם להוציא אותו החוצה. אתם תצומו, אני אעשה משתה. חלוקת עבודה, אבל אין ברירה. המשתה הפעם האחרונה שאתם עושים משתה לא נגמר. בוא נהפוך את זה. דיבה שתר מלכות, מצוין. אגב, לא כתוב שהיא אכלה. כן, נכון, בסדר, יפה. גם עוד נקודה חשובה. אני לנערותיי עצום, כן. כן. היא הייתה בצום. עוד נקודה חשובה. את הכוס שהיה לה הביאה לאמן, היא לא שרתה. אז היא עושה צום, ועושה משתה. כלומר, היא מנסה לפעול את תיקון השלם הזה. פה אני רוצה להגיד עוד משהו. זה כבר אולי חידוש. עד עכשיו לא היה חידוש. עד עכשיו לא היה חידוש. כן. עכשיו זה חידוש. לא, עד עכשיו הכל כמעט כתוב. הכל כמעט אבל כתוב. להסתכל. כן, הכל צריך לעיין. פה אני רוצה להגיד משהו שלא מצאתי לו מקור. אני רוצה אולי להרגיש ככה. חז"ל, אני רוצה להסביר חז"ל. חז"ל שלי, למה היא עשתה משתה? אם רעב שונאך, אכן אלו לחם, כמה הסברים. בסדר. ולמה היא לא דיברה במשתה הראשון? תבקשי. אומרים חז"ל, היא חיכתה לסימן, לראות משהו. למה? למה בטוח לך שתראי משהו? למה? פשוט מאוד. כי היא הבינה, מה שקרה עכשיו, קרה קודם. אנחנו עובדים כמו קודם. זהו. מה שהיה קודם, אם אני לא רואה את מה שהיה קודם, אני לא יכולה להמשיך. בסדר? הגיוני? נכון? תראו, מה קרה קודם? היא ידעה מה קרה קודם. גם קודם היה פסח, אם אני לא... לא פסח, שנייה, עזוב אותי בפסח, נראה מה קרה קודם. חי והמן עם בגדים. יעקב ועשיו, הכל יושב שם. יעקב חוזר לארץ. עשיו נלחם מולו. ויאבק איש עמו. ולא הצליח. שלחני כי עלה השחר. לא. בדרך אגב, מה כתוב שם? למנצח על הילד השחר, שיעקב אמר כלי, שיעקב התפלל, והוא ידע שמתי, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, זו אסתר. למנצח על הילד השחר. המאבק שלהם נגמר בין מרדכי והמן עם אסתר שהכריע אותו. אבל תראו את הנקודה. מה קרה שם? המלאך רוצה ללכת, הוא אומר לו, לא אלך כי אם בירכתני. המלאך בירך אותו. כאן הודע לו על הברכות. כלומר, המאבק נגמר, מתי? כשעשיו, שרו של עשיו, הנחש, מודה על הברכות. נכון? את זה צריכים לראות. אסתר הבינה, כלום לא יעזור עד שאני לא אוציא הודעה מהפה שלו. כאן הודע לו על הברכות. אני צריכה את זה עוד פעם. איך העסק הוכרע? עשיו, מה אמרו לי? וגם הולך לקראתך, ו400 איש עמו, עשיו בא להרוג. מתי התהפך עשיו? שהמלאך הודע על הברכות. זהו, אני צריך שהמלאך יודע על הברכות, אני צריך, תודה, תיכנע, נכון? את זה מה שאמרו חז"ל. למה היא לא ביקשה? היא רצתה לראות סימן. מה היא רצתה לראות? את הכניעה. חייב להיות כניעה, חייב להיות הודע לא על הברכות. אסתר עושה משתה. היא עושה את כל הפעולות. עושה צום, עושה משתה, אכילה ושתייה נכונים. היא יושבת מול אחשוורוש, ורמן, נו, אני רוצה לראות משהו. היא לא רואה. אבל במשתה השני היא ראתה. מה היא ראתה? את מה שקרה בלילה ההוא, נתידה שנת המלך. זה אותו לילה, ויאבק איש עמו. בלילה, אותו קרב. אחשוורוש לא מצליח לישון. למה הוא לא מצליח לישון? כי גם הנחש לא מצליח לישון. הנחש ראה שהוא לא הולך, הנה, תקנו את זה. מרדכי תיקן, אסתר תקנה. אחשוורוש לא נרדם. הוא מביא את ספר הזיכרונות, ואת מי הוא מחפש בספר? את מרדכי. ומה הוא עושה לו? נותן לו את הלבוש. כך. הנה הלבוש. קח את הלבוש! כאן נודע לו על הברכות. אסתר על הבוקר אומרת, זהו זה, הוא שלי. כי נמכרנו אני ועמי, זהו. עכשיו היא יכולה לבקש. היא חיכתה לראות את זה. את הכאן נודע לו על הברכות. קח את הלבוש. מה הוא עשה שם, אחשוורוש? מה אין לכם מה לעשות? אחשוורוש כבר עכשיו בלי הכרה. הוא מתעורר בלי הכרה, הוא פועל בלי הכרה, זה הנחש למעלה, הבין די.
הסיבוב הזה הוכרע גם כן. אז הוא מפעיל את אחשוורוש, תביא את מרדכי, תן לו את הלבוש, הנה. למעלה, זה תהליך עליון, שרק נראה למטה ככה. קח את הלבוש! רבנו על הבגדים כל הזמן. מהתחלה רבים על הבגדים. אצלי, אצלך, אצלי, קוראים אותם, מחזירים אותם, בגדי כהן גדול, קח את הלבוש. הוא גם מלביש אותו. ואתה תלביש אותו. לא רק שאחשוורוש הודה, גם המן, ככה אתה את הלבוש. אתה, לא מישהו אחר. אחשוורוש. ובבגד חרת. כן, אחשוורוש והמן נתנו את הלבוש למרדכי. כאן הודענו לברכות. אסתר אמרה זהו. במשתה השני, נו מה את רוצה? עכשיו אני יכולה לבקש. זה מה שאמרו חז"ל, היא חיכתה לראות אות. למה היא חיכתה לראות אות? מי אמר לה שיהיה אות? למה בטוחה שיהיה אות? כי הכל חוזר על עצמו. בפעם הקודמת מה היה? איך נגמר הסיפור? שהמלאך נכנע, אני צריכה לראות את הקנייה. אני יודעת איך זה עובד. זה היה המשתה. הביאה את המשתה. אתם תצומו. אני אעשה משתה. הכל תוקן. עכשיו הסיפור נגמר. בדיוק כמו פעם. זה מה שאתה ציינת. סוף סוף סיפור המגילה. קיימו וקיבלו היהודים. שוב פעם קבלת התורה. למה? תשימו לב, כל פעם שהחטא מתעורר הוא נגמר בקבלת תורה. בחרו את יוסף, איך זה נגמר? לוחות ראשונים. חטא העגל, לוחות שניים. המשתה, קיימו וקיבלו. ומי אז לא פגעו שוב? מה? ומי אז לא פגעו שוב? את כבר אומרת, עקדתי עבדי אחשוורוש עדיין. לא נגמר. מתוקן, אבל יש עוד. 3 פעמים, ויש איזה אריכות בספרים, למה 3 פעמים? ואני אגיד במילה אחת בלי להסביר, אומר הארי את זה. שיעקב השתחווה כ"ב פעמים הוא פגם בכ"ב אותיות התורה. אז התיקון הוא תמיד קבלת התורה מחדש. במערכת מתוקנת. אז הגמר התיקון של יעקב היה בלוחות ראשונות. קבלת תורה ראשונה. אבל חטא העגל הוא לוחות שניות. משתה קיימו וקיבלו. וכתוב דרך אגב שהיא קבלת תורה לעתיד לבוא, לתקן את כל מה שעוד נשאר לנו מהחטא הזה. אז אני חושב שעברנו ככה על כל הסיפור עם הקבלה מלאה ומוחלטת לשורש שלו בין יעקב ועשיו, שבעצם הכל נובע במלחמה הראשונה בין הנחש לאדם הראשון, שהם בסך הכל, שהמאבק הזה פשוט המשיך לעוד סיבוב ולעוד סיבוב, ואינני יודע אם יש המשך. כרגע אנחנו במקום הזה. המגילה, מה שנקרא, נראית אחרת לגמרי. המגילה, ברוך השם, קיבלה אור. זה מה שהיה כתוב. בסדר? כוח, יש כוח. אבל זה הרבה הודות ל... אתה זוכר בעל פה, יאיר, לא אזכור כלום.